שלום לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן, כמו תמיד, עד השעה 6. היום אנחנו נעסוק כמובן במחאות שראינו גם ממש וגם בשבועות האחרונים ברחבי הארץ, גם במתיחות בגבול הצפון, גם במינוי המפכ"ל הקרב, לאן אנחנו הולכים, כל העדכונים הפוליטיים וכמובן קורונה, וגם בשעה השנייה נעסוק ב-15, אנחנו מציינים השבוע, 15 שנים להכירה, לגירוש מגוש קטיף, מה ש... זכה לכינוי היחצני, ההתנתקות, אבל גם על זה נדבר. שלום ליותם יעקובה, שלום למתן פלג, מה נשמע חברים? בסדר גמור. אנחנו נדסקס על הכל, אנחנו רוצים לפתוח עם חבר הכנסת אלכס קושנר, סיעת ישראל ביתנו, מה העניינים? בסדר גמור, מה נשמע? איך אתה מתרשם מכל המצב החברתי בישראל? זו שאלה שאני שואלת, אגב, כל אדם, מי שנמצא בתוך הפוליטיקה ומחוץ לפוליטיקה, איך אתה מתייחס למה שקורה בתוך החברה הישראלית היום? קודם כל, אני חושב שיש ירידה מאוד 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 משמעותית ברמת האמון של הציבור בממשלה, ובעיקר גם בראש הממשלה, בעקבות האי-תפקוד המתמשך שלו, בעצם מאז שהתחיל משבר הקורונה, ואני לא מדבר על לפני זה, כי לפני זה זה לא נגע... אם אנחנו הולכים היום לבחירות, נתניהו על 15 מנדטים. קודם כל, אני חושב שללכת לבחירות עכשיו זה התאבדות המונית. אוקיי. אני חושב שצריך למנוע את הבחירות בכל מחיר, אבל אני חושב גם שמה שהממשלה הזאת עושה, היא פשוט לא פוגעת ולא יודעת לשלוט. איבדה כל שליטה, גם בנושא הבריאותי וגם בנושא הכלכלי. ואגב, לא אני אומר את זה, הנתונים אומרים את זה. ולכן זה לא פלא שהציבור בא ומוחה נגד זה. היה לכם הזדמנות להיכנס לממשלה הזו. הרי גם צריך לזכור, חבר הכנסת ליברמן דחף לממשלת האחדות הזו. לא, יאללה. כן. אנחנו דחפנו לממשלת אחדות, אבל אחרת לגמרי. איזו? אנחנו דחפנו לממשלת אחדות שתהיה מורכבת משתי מפלגות גדולות, שזה הליכוד וכחול לבן בתצורה המקורית שלהם, ולא מה שזה נראה עכשיו. ואז גם אמרנו שאנחנו לא צריכים כיסאות ולא צריכים תפקידים, אנחנו נהיה מוכנים לתמוך בממשלה הזו מבחוץ. הממשלה שיש היום זו ממשלה מנופחת, שמתעסקת אך ורק בכיסאות, 36 שרים, במצב כזה משברי, זה משהו הגיוני. זה בכלל לא הגיוני. ולכן אני מאוד מאוד גאה שאנחנו לא בממשלה הזאת. יחד עם זאת, אנחנו אופוזיציה קונסטרוקטיבית, אני נמצא בוועדת כספים, כשיש דברים טובים, אנחנו תומכים, כשיש דברים לא טובים, מנסים לתקן, מה שלא מצליחים לתקן, מתנגדים. אני רואה ראש ממשלה שעובד מבוקר עד לילה לטפל במשבר הקורונה, גם הממשלה. פול גז בניוטרל. זה אתה תגיד, דווקא הרשמים הם אחרים, גם הגל הראשון, גם עכשיו. ואני רואה אופוזיציה, אתה באופוזיציה, שכל היום מנסה רק לתקוף את הממשלה, לעכב החלטות, גם איכוני השבק. אגב, התנגדת על איכוני השבק? לחלוטין. התנגדת. גם היום אני מתנגד. אז הנה דוגמה, גם איכוני השבק וגם בנושאים אחרים, כל הזמן עושים מקלות בגלגלים, והממשלה הזאת לא מצליחה להניע קדימה. זאת אומרת, עכשיו זה בגלל האופוזיציה. תראה, בסוף יש כל פעם יש מישהו אחר שעשה. לא, יש כל קוד אחד ששולט, שהוא מנהל את העניינים, קוראים לו ראש הממשלה נתניהו. אבל האופוזיציה ועוד גורמים כל הזמן שמים מקלות בגלגלים. אתה יודע, זה משבר שכולם צריכים להתמודד איתו. בואי אני אנסה לסרטט לך תמונה אחרת, לשקף את המציאות. במרץ 2020, כשהתחיל הגל הראשון, יצא ראש הממשלה וטבע נוסחה מאוד מעניינת. הוא אמר שאם אנחנו מצליחים לנצח את הקורונה, אז הוא מלך הארץ. לא יודע מה, שמש העמים ניצח, הוא עכשיו כולם צריכים לסגוד לו. שמש העמים זה מקומות אחרים. כן, אבל הנה, זה, אנחנו מתקרבים לזה דרך אגב. מצד שני, אם חס וחלילה לא מצליחים לנצח... מתקרבים פה למה? לסטלין? פולחן אישיות, זה קורה גם בליכוד, זה קורה גם במפלגות הלוויין, זה אנחנו כבר מזמן נמצאים בדבר הזה, אבל אני כרגע לא רוצה לדבר. אצלכם זה לא קורה? אצלנו זה לא קורה. עכשיו עוד פעם, שימי לב, אם אנחנו, אותה נוסחה, אם אנחנו מפסידים, אז מי שאשם זה הציבור. למה? כי הציבור לא עוטה מסכות, כי הציבור לא שומר על הנחיות. ואגב, זה הקו ששמענו, עד שפתאום קם גל מחאה, ונתניהו הבין שצריך פתאום להתנהג אחרת. נתניהו כל בוקר קם, מסתכל על הסקרים, ופועל לפי לאן שהרוח נושבת. כי מה שמעניין את נתניהו זה ההישרדות הפוליטית שלו וההישרדות המשפטית שלו. כל המדינה כבר במשך שנתיים פלוס משועבדת אך ורק לדבר הזה. אז תראה מה אתה עושה, פה יש פה ראש ממשלה, כפי שאמרתי, עובד מבוקר עד ערב. מסכן. לא, לא מסכן, זה התפקיד שלו. נכון. וכל המסרים שאני שומעת ממך ומחבריך, זה שראש הממשלה מתנהל לפי העניין המשפטי. לגמרי, זה מה שקורה. אתה רואה, זה בדיוק הבעיה, זה מה שאני שואלת לגבי האופוזיציה. במקום שיתמכו מבחוץ, תגידו, אנחנו מגויסים למשבר הזה. אז פעם אני אומר, אגב, אתה חבר בוועדת כספים. אני חבר בוועדת כספים ואני אומר לך שכל התוכניות שעולות שם, אנחנו מתייחסים לזה בצורה עניינית, איפה שצריך לתקן, מתקנים. ואגב,
לפני שבועיים וחצי כבר יצא ראש הממשלה, יחד עם שר האוצר, הכריזו על רשת ביטחון בפני הקורונה. נכון. הכריזו על מספרים, 80 מיליארד שקל תקציב. אני אומר לך, לא חיילים משוחררים, לא צעירים עד גיל 28, כן. לא נשים מעל גיל 62, לא עסקים הקטנים, אף אחד לא מקבל שם המענה. הנה, אתה חבר בוועדת רגע, כספים. רגע, אז נגד הדבר הזה, אנחנו מנסים להילחם. תסביר לנו למה הכסף לא עובר. אז אני אסביר לך למה הכסף לא עובר. כי הממשלה הזאת לא מסוגלת לבצע. שום משרד לא יודע מה אחר צריך לעשות. לפני התוכנית הזאת היו 7 תוכניות קודמות. כן. שהעלות התקציבית שלהם זה 102 מיליארד שקלים. נכון. בוצע פחות מ-50%. נכון, למה? למה? כי הממשלה לא יודעת לבצע. תן לי תשובה מפוקדת. אני... תקשיבי. הממשלה יודעת לבצע זה סיסמה. תקשיבי. אני ברגע, רוצה ברגע, למה הכסף לא עבר. ברגע מגיע שטופס. מגיע שר האוצר אומר תעבירו כסף, יערה. למה הכסף לא עובר? ברגע שטופס. כן. להגשת מענק, okay. לוקח להכין יותר מחודש, זה אומר שהממשלה לא יודעת לבצע. וזה אומר שהדרג הפוליטי לא מספיק מוכשר כדי להכריח את הפקידים לעבוד, לא הפקידים אשמים. מי שמנהל את הפקידים הוא אשם, וראש הממשלה שנמצא בתפקידו כבר יותר מ-10 שנים, יצר את המפלצת, יצר את המפלצת הבירוקרטית הזאת, ועכשיו הוא גם מלין עליה. אוקיי, זאת אומרת שאם אני מקבלת מתוך שיחות שמתקיימות במשרד האוצר, אני שומעת שיחות שמתקיימות שם, שפשוט, למשל, ראש אגף תקציבים וגם אנשים אחרים, פשוט מצפצפים על החלטות ראש הממשלה ושר האוצר. תקשיב. אז אתה אומר, אני מאשים את ראש הממשלה, הוא יכול היום לפטר פקיד כזה בכיר? הוא יכול לעשות משהו אחר. כן. הוא יכול להתפטר בעצמו. אז מה יהיה אם הוא מתפטר? אז אני אגיד לך. אז מה יקרה אם הוא מתפטר? אז אני אגיד לך. כן. תוך שבוע. כן. כמה כאן ממשלה? איזה מה? רזה, מקצועית. ברשות הליכוד, אגב, להערה שנייה. הוא מתפטר, ברשות... מה קורה? יש בחירות? לוקחים את ישראל לבחירות? לא, איך? לא. דמוקרטיה? לא, אז זהו. אז בואי נעשה שיעור בדמוקרטיה. כן. כנסת 23 יכולה להשביע ממשלה אחרת. כן. בשביל זה לא צריך ללכת לבחירות. זה עוד נוסחה שנתניהו מנסה ככה להפריח בציבור ולהטות את הציבור. זה לא נכון. למה כנסת... אתם לא עושים את זה שנייה. עכשיו? מי אמר שאנחנו לא עושים את זה? אתם עושים את זה? לא עושים את זה. אנחנו מנסים. אתם צריכים, אתם יכולים להביא 70 קולות ולהפיל את הממשלה הזאת. תשמעי, ברגע שאת רואה את יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, יושב בוועדת הכספים, אגב, ורב עם שר האוצר, במשך, אגב, שעתיים וחצי באותו דיון. דמוקרטיה? שנייה. דמוקרטיה שאני לא רואה אצלכם במפלגה, אגב. תקשיבי, יערה. כן. סליחה, כן, אני מאוד גאה. אני מאוד גאה שאת לא תראי, תקשיבי, יערה, אנחנו קודם כן. קודם כל, כן. דבר שני, את לא, כן, את לא תראי אצלנו במפלגה, עטפת רפש אחד על השני. אם יש לנו בעיות, אנחנו יודעים לשבת בחדר ישיבות סגור ולפתור את זה. יחד עם זאת, כשיושב ראש הקואליציה ושר האוצר מבזבזים את הזמן של ועדת כספים, שהיא ועדה מקצועית, שדנה בחוק שאמור לסייע לציבור, ובמשך שעתיים וחצי אנחנו לא יכולים להתקדם אפילו באות אחת, למה? כי זה מאשים את זה בבן דודו, וזה מאשים את זה באשתו, זה שערורייה. זה לא יכול להיות. יש פה חבר כנסת, בכיר ככל שיהיה, שבא בטענות לשר. זה מה שאנחנו רוצים לראות בדמוקרטיה. אין בעיה, בסדר גמור. אבל, אבל. כשזה לא קורה, אתם באים בטענות. כשזה קורה, אתם באים בטענות. אני מתחילה לחשוד בחוסר כלליות. זאת אומרת, את אומרת לי בעצם, שכשיושב ראש הקואליציה מאשים את שר האוצר בפומבי, כן. זה שהוא מנסה לדאוג לעסקיו של אשתו, והוא בחזרה... לא, אני, מש... אני, אבל אני, זה לא, מה שהיה. אני לא בעד הרפש הזה, אני בעד ששר האוצר תפקיד. תקשיבי, יופי. כן. אז ברגע שיש ויכוח ענייני, ותאמיני לי, בוועדת כספים יש ויכוח ענייני, והרבה פעמים אין קואליציה ואופוזיציה, והרבה פעמים אני מסכים עם חברי כנסת מהליכוד, כמו, לא יודע, אופיר כץ ושלמה קרעי, כי יש דברים שאנחנו מסכימים אליהם מבחינה מקצועית. כן. זה בסדר. ברגע שיש ויכוח ענייני זה בסדר, אבל ברגע שזה יורד לרמות כאלה נמוכות, לרמות כאלה צהובות, זה לא מקובל. ועל מה זה מצביע? זה מצביע שכנראה שבמפלגת הליכוד יש כבר קצת משברים, וזה אומר שראש הממשלה אפילו במפלגה שלו לא שולט. טוב, אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כי התחלתי לשאול וככה נכנסנו לדיון. 70 מנדטים היום יכולים להחליף את הממשלה הזו. האם אתם פועלים לכך שתוחלף הממשלה הזאת, בלי צורך לבטל בעצם את העניין ראש הממשלה החליפי, את החוק הזה, בלי צורך ללכת לבחירות? אנחנו עושים, את יודעת, השתדלות עלינו אמרו. אז אנחנו משתדלים, ככל שניתן, להפיל את הממשלה הזו, להפיל את ראש הממשלה הזה, כדי שיתפטר מתפקידו, וכדי שתקום כאן ממשלה, בלי בחירות, ברשות הליכוד, עם מי שהליכוד יחליט. אבל הליכוד בחרו בנתניהו. בינתיים. טוב. בסדר, אנחנו יכולים להישאר בדיון הזה. התחלתי איתך בשאלה על העניין החברתי, ולא סתם לקחתי לשם, הגענו קצת לפוליטיקה. אני שוב רוצה לחזור איתך על העניין החברתי, בהקשר של המחאות. אנחנו רואים את המחאות, יש שם לעתים אלימות, לעתים משטרה שקשה לה להשתלט, או צריך להגיד לפעמים אוזלת יד. איך אתה רואה את הדברים?
תשמעי, קודם כל אני חושב שיש פה מחאה אמיתית של הציבור. זה מצד אחד. מצד שני, כמובן, אלימות משני הצדדים היא לא מקובלת, ומי שמפעיל אלימות צריך להיענש על פי החוק. נכון שבמחאות האלה יש גם גורמים קיצוניים משמאל, שאותם אני מגנה ולא מקבל, אבל יחד עם זאת אי אפשר לצבוע את כל המחאה הזאת כמחאה פוליטית. זה לא נכון. אני לפני שבועיים הייתי בכיכר רבין, אז אותה הפגנה גדולה הראשונה של העצמאים, והיו שם לא רק עצמאים, וגם חיילים משוחררים ומובטלים, ודיברתי עם אנשים, תאמיני לי, לא ראיתי שם שום דגל אדום, שום דגל פלסטין, היו שם אנשים שהצביעו לכל המפלגות, כי המשבר הזה לא פוגע רק בשמאל או בימין, הוא פוגע בכולם. נכון. בשמאל, בימין, בחילונים, בדתיים, בכולם. ולכן הניסיון של ראש הממשלה כרגע לצבוע את המחאה הזאת בצבעים פוליטיים, הוא פשוט, לפי דעתי, לא מתכוון. יכול להיות שפשוט מה שהיה לפני שבועיים זה לא מה שקורה אתמול? יכול להיות שהשתנה קצת הרכב המפגינים? אני מגנה בתוקף את כל אותם גורמי שמאל קיצוניים שמנסים להשתלט על ההפגנות. אבל יחד עם זאת אני אומר שבהפגנות האלה יש גם אנשים אמיתיים, עצמאים אמיתיים שנפגעו מהמשבר, שכרגע לא מקבלים סיוע, ענפים שלמים בתעשייה, תיירות, עולמות אירועים, חדרי כושר, אף אחד לא מקבל שום סיוע, שומעים רק זיגזגים, כל הזמן החלטות משתנות. הגיע הזמן לעשות סדר. אתה מתייחס גם לאיומים כלפי ראש הממשלה, איומים על חייו, איומים על חיי משפחתו? תקשיבי, זה לא מתקבל על הדעת, זה ראוי לכל גינוי. אנחנו עברנו כבר פעם אחת אירוע מאוד מאוד טרגי עם רצח של ראש הממשלה חס וחלילה. ולכן כל דבר כזה, המשטרה, השבק, כל הגורמים האחרים, חייבים לטפל כדי למגר את זה עוד לפני שזה נולד. אנחנו כמעט לא שומעים בטויות מהמפלגה שלכם בנושא הזה, ולכן זה מאוד היה לי חשוב. אני חושב שזה מובן מאליו, אבל הנה אני אומר את זה, ואני תאמיני לי שאני מבטא את עמדתה של המפלגה במקרה הזה. בעוד, לפי כל הדיונים הפוליטיים, החשש הוא שבעוד חודש התקציב לא יעבור, ואנחנו עלולים להיקלע שוב לפיזור כנסת ובחירות. אתם תתמכו בתקציב חד-שנתי, דו-שנתי. תקשיבי, זה עוד נושא שהוא נושא פוליטי לחלוטין. הרי יש הסכם קואליציוני בין שתי מפלגות, כחול לבן והליכוד. שם כתוב תקציב דו-שנתי. עכשיו, מבחינת נתניהו, אתם מכבדים את ההסכם הקואליציוני של כחול לבן והליכוד? אני כרגע מתאר לך את מצב הדברים. אני לא אומר את עמדתי ודעתי על ההסכם הזה. אני חושב שזה הסכם גרוע. כמה פה ממשלה מנופחת. אבל אני מדבר איתך עובדות, מציאות. יש הסכם כתוב, תקציב דו-שנתי. פתאום ראש הממשלה מחליף את הדעה, אומר חד-שנתי. למה? משבר קורונה. משבר קורונה. ברגע כשיש משבר קורונה, הרבה מאוד כלכלנים, אגב, אומרים שאולי כדאי לתת ודאות כלכלית למשק. אבל את יודעת מה? בסדר, אני הולך עם ראש הממשלה, אני אומר, וואלה, יכול להיות שהוא קיבל פה החלטה כלכלית, למרות שזה לא ככה. מה שמעניין את ראש הממשלה זה משהו אחר לגמרי. הוא רוצה לייצר לעצמו עוד נקודת יציאה, לפני שהוא אמור, לפי אותו הסכם, להעביר את המקל לבני גנץ. אז אתה בעד שבני גנץ יהיה ראש הממשלה? לא, בני גנץ עושה בדיוק הפוך. אני חושב שהגיע הזמן לשים את כל הפוליטיקה בצד ולהתעסק בדברים האמיתיים. בואו תקשיבו למה אומר נגיד בנק ישראל. בואו תקשיבו למה אומרים אנשים במשרד האוצר. חירים במשרד האוצר בעד תקציב דו-שנתי? כן, יחד עם זה אני מכיר הרבה מאוד כלכלנים שאומרים עדיף תקציב דו-שנתי. עכשיו עוד פעם, אז בסוף צריך ראש ממשלה שלוקח החלטה, זה הדיוק. כן, אבל במקרה הזה יש שני ראשי ממשלה. עכשיו, אם על זה הם הולכים לבחירות, אז שניהם אשמים באותה מידה. גם בני גנץ וגם בנימין נתניהו. אני חושב שבמצב כזה שאנחנו נמצאים בו, שאנחנו, תקשיבי, תיכנסו לקואליציה, תצילו את המדינה. אנחנו עובדים היום על תקציב שאושר אי שם במרץ 2018. גרוע מאוד. 2018. ראש הממשלה נתניהו לקח אותנו לבחירות 3 פעמים, עכשיו יש ממשלה. אנא מכם, תעבירו תקציב. תעבירו תקציב, זה מה שכל המשק משווה לו. חבר הכנסת קושניר, תיכנסו לקואליציה, תצילו את המדינה הזאת מבחירות. אני מזכיר לך שבמרץ שמנו על השולחן 5 דרישות, מאוד מאוד פשוטות. לא המצאנו את הגלגל, הכל היה על השולחן. עכשיו, בני גנץ אז אמר, מקבל את כולם, בואו נתקדם. בנימין נתניהו אפילו לא הגיב. אז אם עכשיו 5 הדרישות שלנו מתקבלות, אולי אנחנו נתקדם לממשלה, אולי היה כתנינים פוליטיים שקדמו לעניין הזה. לא היה שום, תקשיבי. 5 דרישות מאוד ברור. אתה יודע, קצת דברים עם ליברמן, בחירות ראשונות, הוא הפתיע לשבת עם נתניהו, עשה סיבוב פרסה. לא עשה שוב סיבוב פרסה, תקשיבי, גם אז שמנו דרישות. ואגב, המלצנו אז על נתניהו. והיינו מוכנים לשבת איתו בממשלה, אבל את לא יכולה לשבת בממשלה כחותמת גומי ששום דרישה שלך לא מתקבל. טוב. לא הגיוני. לכן אנחנו פעלנו בצורה מאוד מאוד עקבית ומאוד מאוד שקופה, מאוד מאוד הגיונית במהלך כל התקופה הזו. וגם עכשיו, עמדתנו אגב לא משתנות.
אנחנו בדיוק באותן עמדות, אנחנו מפלגת ימין, מפלגה חילונית שרוצה לדאוג לכל הציבור, זה הכל. טוב, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה. תודה רבה. שבאת אלינו לאולפן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים אליכם. חזרנו חברים, בואו נדבר על מחאות, שלום טל קופל. שלום יערה. מיוזמי, איך קוראים לזה, הפרויקט, חולצות התנועה, הלבנות. חולצות יוזם, הלבנות. יוזם החולצות הלבנות. יוזם החולצות הלבנות. טוב, אז בוא תספר לנו את התושב רחביה. בוא תספר לנו קודם כל את הסיפור שלכם, הזווית שלכם, השכנים של ראש הממשלה שנמצא ברחוב בלפור, מה אתם חווים מדי לילה. אז קודם כל תודה על ההזדמנות בכלל להשמיע את קולנו, כי זה קול שקצת הוחנק. וגם חשוב להגיד שאנחנו קבוצת תושבים שאין לנו שום דבר נגד מחאות כשלעצמם או הפגנות, להפך, אנחנו חושבים שזה דבר מדהים ויפה וחשוב. אבל, ואנחנו גם מורגלים בזה, מי שגר באזור של בלפור מורגל במחאות. אבל המחאה הזאת היא קצת אחרת. זאת מחאה שמכילה אלמנטים שאנחנו לא הכרנו, אלמנטים למשל, אין לה יום ואין לה לילה, אין לה גבול של שעות. לצורך העניין, אתמול עד שעה 2 בלילה היו רעשים בשכונה, בכל רחבי השכונה, באזור שקרוב לבית ראש הממשלה, המון המון רעש, אנשים הולכים, צועקים, טופים. אנחנו רואים שזה משאיר, אגב, זה נכון גם למפגינים משמאל וגם למפגינים מימין, שלא חס וחלילה. משאירים המון המון לכלוך, אנשים נכנסים לחצרות ועושים, סליחה על זה, הצרכים שלהם. למעשה השכונה הפכה מצד אחד לשדה קרב, אבל, ומצד שני, התושבים איבדו את היכולת לחיות שגרת חיים נורמלית. מה זה תושבים, מה זה אזרחים שעושים צרכים בחצרות של תושבים? זה במהלך היום, זה בלילה, תסביר לי את העניין. אני אולי אגיד את זה בצורה יותר פשוטה. כשבאים אלפי אנשים למקום מאוד קטן, ואין שם את הפסיליטיז, כמו שאומרים, אז בחצרות, כאילו, אני אומר את זה הכי גלוי, משתמשים בחצרות של אנשים בשביל זה, וזה לא נעים. גם בחצר שלי, כאילו, זה דבר שהוא לא להאמין. עכשיו רחב יש... בחצר שלך, לא, תספר את הדברים, זה חשוב, כי אנשים לא מכירים. אני לא נעים, זה באמת לא נעים. תרגיש חופשי, בחצר אצלך בבית... החבר'ה מגיעים בשעה 2-1, מסיימים את המחאה, שתו, אכלו, בילו, עשו את ה... זה לפעמים קצת קרנבל, בואו נודע על האמת. נכנסים לחצר בחושך ועושים מה שהם עושים, וזה נכון לכל הבתים שנמצאים שם באזור. וזה נורא לא נעים, אבל רק באמת, בזה אני אחדד. אנחנו נכנסנו נורא חזק כי אני יצא לי לדבר עם כמה וכמה קשישות שגרות בשכנות אליי. שכנות זה טווח של דקה, שתיים, הליכה. והן לא היו פה, הן לא פנים שתבון על הטלוויזיה או תופנה בהפגנות. אבל הן קצת עבודות, הן קצת עבודות. חלקן בימים של הפגנות מפחדות לרדת למטה. מי שגר יותר קרוב לכיוון בלפור ממש, הרעשים עם הזמבורות, עם התופים, עם הצעקות. גם אני אתמול הייתי במחאה, יש שם אנרגיה מאוד מאוד חזקה, המון רגשות מאוד חזקים, וזה מפחיד. אני מודה על האמת, זה מפחיד. גם מהמשטרה וגם מהמפגינים. אמרת שהכרת מחאות לאורך השנים, צריך להגיד, למשל, אני זוכרת שהיה שם מחאה של משפחת גולדין, למשל. בוודאי. עוד מחאות. מה שונה המחאה הזאת ממחאות? אני אביא לך אנקדוטה, אפרופו הצרכים, אבל... אני דיברתי עם תושב שגר ברחוב עזה, רחוב עזה הוא הרחוב שממש הקצה שלו, זה בלפור. עזה בלפור זה הפינה. וכשהייתה המחאה של משפחת גולדין, למשל, הוא אמר לי בחצי חיוך, חצי עצב, שמשפחת גולדין עצמה, שאנשים צריכים לשירותים, הוא היה מזמין אותם לבית שלו, בכזו רמה. עכשיו זה לא אותו דבר, אין מקום. המחאה היא כאילו הפכה להיות סוג של, אני לא רוצה להשתמש במילה הזאת, אבל אין לי ברירה, סוג של אנרכיה. וזה קשה כך. חברים, התייחסות שלכם. טוב, תראו, אני חייב להגיד משהו. לכל תושבי רחביה, כמו כל תושבים שכל שכונה בישראל, יש להם זכות לשקט. אבל הזכות להפגנה היא זכות יסוד, שמתעלה לזכות לשקט בשכונת רחביה, שהיא אחת השכונות היקרות, והאנשים רוצים לגור בה, היא שכונה מעורכת ומוצלחת, ועל אף שמגיע לכם שקט, במקרה הזה הזכות של הציבור הישראלי להפגין, אנחנו נראה כל מיליון... מה, שניים בלילה יותם? כל יום? רגע, לא סיימתי. רגע, הזכות של המפגינים היא דבר מאוד חשוב, מאוד קדוש, ואנחנו צריכים לתת לזה מקום. עכשיו אני רוצה להגיד עוד כמה דברים. אני יושב פה מתן, שהוא מנכ״ל, אם תרצו, ואני רוצה לשאול שאלה. האם תנועת החולצות הלבנות לא נולדה בהריסה של אם תרצו? כי לפי מה שאני קורא, הפעילים ואנשים של אם תרצו, למעשה מתדלקים את המחאה הזאת, דוחפים את המחאה הזאת, גורמים לה להתקיים, ובעצם מנסים לעשות כל מאמץ כדי שהמחאה הלגיטימית של מיליון מובטלים בישראל תראה לא לגיטימית. בוא, אני אענה לך. רגע, יאללה, טל, בבקשה. טל, טל, בבקשה, טל. בבקשה, קדימה, טל. בוא נשמע. אני חושב שצריך לחלק את התשובה לשני חלקים, בהתאם לשני... בוא תנסה להגיד לי ככה, האם אתם מקבלים עזרה, אם תרצו, כן רגע, או שנייה, לא? רגע, זה יותר קרוב לכן או יותר קרוב ללא? אני רוצה שנייה, אני אענה לשני החלקים. החלק הראשון הוא בנוגע למחאה בשכונה עצמה. כמו שהתחלתי, ובזה אני ממש רוצה לחדד, אני חושב שמחאות הן קודש, הפגנה היא קודש, דמוקרטיה, ואני מסכים.
סגור. אבל יש סיבה שהחוק גם הוא מסייג את זכות ההפגנה, בדיוק בסדר הציבורי, ובשקט. אתה מקבל עזרה אם תרצו? ורגע, שנייה, אני מיד אני על זה. אני לא בורח משום דבר. וואו. והרעיון הוא שאנחנו לא נגד המחאה, אלא שיהיו לה איזה שהם גבולות שהחוק מגדיר לכל מחאה. אני בעד גבולות למחאה, אם אתה מקבל עזרה אם תרצו. יפה. אני אישית, כשאני באתי וראיתי את המצב ודיברתי עם אותם אנשים מבוגרים, אני רציתי להקים משהו. אין לי אמצעים, אין לי ידע. אז קיבלת עזרה אם תרצו. אין לי יכולות. אני פניתי לחבר שהוא באים תרצו, ואני אמרתי לו, אחי, אתה יכול לעזור? קוראים לו אפשר? תום. תום ניסני, יפה, יפה, יצא מרצה מן השק, תום ניסני, שוב פעמים. מה זה מרצה מן השק? תגיד לי, מי אתה בכלל? רגע, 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 מה זה פעולה? אתה עושה דלגיטימציה לאזרחים? לא, אני דלגיטימציה, תגידו את האמת. קודם כל, רגע, רגע, יושב לך פה סוד, אני שואל אותך, זה סוד? אני חשפתי סוד עכשיו? מה, שני? לא, שום סוד, מה אתה מדבר בכלל? יושב לך פה בן אדם, לא, אתה מתרווח כמו איזה... יושב פה בן אדם, אומר לך, אנשים עושים לי צרכים בחצר, ואתה שואל אותו אם אני ראיתי בטוויטר תמונה של יאיר נתניהו מציג שמישהו עושה צרכים ברחוב, אחר כך בסוף מסתבר שנלקחה מארצות הברית. מה הקשר? אומר לך זה רגע, אז מה, משקר? לא, אני אמרתי... מישהו מתשבש שכונות משקר? רגע, רגע, אני ישר על הצילום מאתמול בלילה, שנכנסתי לחצר לצילה. אתה רוצה את הצילום הזה? בוא נראה את זה בשביל. אין שום בעיה, חבר'ה, אין שום בעיה. מה זה אמור לב הזה? הדבר הזה, יש משטרה, שוטרים לא חסרים שם, אתה יכול לפנות לשוטר, אתה יכול להתקשר למשטרה, ואתה יכול להגיד מישהו עושה איתו פרטי. יש לנו סרטונים שאנחנו פונים לשוטרים, אני לא אומר שלא יפנו לך בחצר. והשוטרים מתעלמים מאיתנו, אומרים לנו אין מה לעשות. לא, זה בדיוק מה שאתה אומר. זה תקלה, זה תקלה. זה קירות לב. זה תקלה, וזה לא לעניין. אני חסר אונים, אני כתושב. הנה, רגע, את לא מצלמת, אני מגנה כל מי שעושה צרכים בחצר שלו לא. יפה, כל עכשיו בוא נדבר לעניין. אני כתושב, אם תרצו, אם תרצו מאמנים ותומכים את הקבוצה בתנועה היום הכי גדולה בישראל, מה אתה מדבר? שתהיה גדולה עד אמריקה. אז מה אתה מדבר? תגידי, אני מקבל שכר? מה? זה עבודה? אז יש לך לשאול. תכבד את הבן אדם. או שאתה מתומרן או שאתה משתף פעולה. אז אני בתודעה. אתה לא מכבד אותו בכלל. למה אני לא מכבד? רגע, אני סט תמים, אתה מתומרן. אני אומר, וזה גם מופיע בגוגל, ופיצו, אין לי בעיה עם זה, עד 2012, לפני 8 שנים, אני הייתי באם תרצו, ואני גאה על החלק הזה בחיים שלי. עד 2012, לפני 8 שנים. אני, כשאני עכשיו, כאזרח, פשוט, אדם בלי משאבים, בלי יכולות, רציתי להקים מחאה. אמרתי, מה אני יכול לעשות? אין לי אחד מ-30 ארגונים שהם אחראים על המחאה שם בבלפור. אז אני בדקתי, והלכתי לחבר שלי. אמרתי לו, אחי, אני צריך עזרה. אני צריך עזרה, תייעץ לי. טוב שביקשת עזרה. טוב שביקשת עזרה, וטוב שעזרתם לו גם, אתה יודע מה? יש עוד הרבה אנשים שעוזרים אחד לשני. אני לא מבינה. על הכיפה, איך אתה יכול ככה ולדבר לשם בעיר? האם המבוגרת, שמפחדת לרדת, זה קשור לאם תרצו, האגודה לזכויות אזרח? מה זה קשור? מי יעזור לך? הלוואי והייתי יכול לפנות לאגודה לזכויות אזרח. כן, כן, בסדר. אני רוצה, רגע, אני רוצה פה לעשות סדר מאוד חשוב, כי נשף המסכות הזה באמת עלה לי על כל העצבים, זה פשוט מתחיל להיות מוגזם, כי זה גניבת דעת. זאת גניבת דעת. למה גניבה? אבל אני רוצה רגע, באמת, תסתכל רגע על אם תרצו, בתור אינדיקציה, בתחילת הדרך, כשהמחאות בבלפור התקיימו, אם תרצו, בכלל לא הסתכלה לכיוון. ולמה? כי הפגנות נגד ראש ממשלה, זה דבר שהוא כל כך לגיטימי, וכל כך חשוב, ולא משנה מי הראש ממשלה, ואתה יכול להסכים איתו או לא. אבל ברגע שאנחנו עדים, ואנחנו עדים, להקצנה כל כך חמורה בהפגנות, כשאנחנו רואים תקיפה של עיתונאים וכתבים, תקיפה של עוברי אורח, תקיפה של סכנים, וזה לא היה. וכשעלו וביזו, רגע, שאלת שאלה, אני אענה לך. וכשעלו וביזו את המנורה, אנחנו אמרנו רק רגע, פה זה כבר עסק של אם תרצו. האנרכיזם, השמאל קיצוניזם הזה שאנחנו רואים, זה כבר לא רק קריים מיניסטר והדגלים השחורים, זה אטרף. ועובדה שכשאנחנו באמת שלחנו אנשים משלנו, אנדרקאברים שבאו והראו בדיוק מה קורה שם. זה הכותרת שלך, אגב. קראות האלה. אם תרצו, שולחים שתולים להפגנות של הימין. להפגנות של שמאל. של שמאל קיצוני. של שמאל קיצוני. זה לטוויטר של ערוץ השמאל. וישר מיד גם הראינו איך הצעקות שלו לצדק ליד, מבחל הכיר אותו, את הסוגיה, אבל זה לא הסוגיה. רק איבד את החיים שלו, כשאנחנו שוטר. אבל זאת לא הסוגיה שעליה, אתם רכבתם עם הסוגיה הזאת. אני רכבתי על שרצו לדבר ורצו לזעוק את הזעקה, ואתם, השמאל קיצוני הזה, לקחתם טרמפ עליהם והתחלתם לדבר על הכיבוש וסיפוח, שמה סיפוח, נגד חוק לאום. זאת בושה וחרפה. אתם פגעתם בעצמאים, אתם פגעתם במסעדנים, אתם פגעתם בתושבי שכונות, ובגלל וזה זה הסיפור. אתה מסייע לזכנות משכונת רחביה, שיהיה להם ביטחון ברחוב. אני מגן על הציונות. כשאתם או החברים שלכם הולכים ומבזים מול כנסת ישראל את המנורה,
אין סמל לאומי יותר גדול מזה, זה מה שלקחו לרומא. קודם כל. בטעם אני רוצה להבין ממך, אבל מה אני קטע? איך אתה לא מתבייר? חבר'ה, סליחה, אתם ימין ושמאל, סליחה, אבל אתם ימין, זה לא לגיטימי. אתם מתווכחים ימין ושמאל. סליחה, זה לא שאלה לגיטימית, הוא מקבל תמיכה. הכל לגיטימי. קודם כל, אני לא מקבל תמיכה, אני לא מקבל שכר, אין לי שום משאבים אדירים, ואם תלך ותראה את השלטים מההפגנה שעשינו אתמול מול הבית של גונן בן יצחק, תראה שהשלטים, אנחנו ציירנו אותם. הם לא מוקפסים. איפה הוא גר? במודיעין. במודיעין. ותושבי השכונה שלו זקוקים לשקט, אז אתה מפיר שקט של שכונה במודיעין, לא סיימתי. אתה משווה? אתה אומר לך, רגע, מפגינים מחוץ לבית, זה מעצבן אותי. שנתיים של הפגנות. אני מפגין מחוץ לבית של מישהו אחר, בוא אני אצבן את השכונה שלו. רחם, הסלוגן שלנו הוא רחביה, זה כאן. כל עוד לי לא יהיה שקט, גם לגונן ויצחק ולמשפחה שלו. אבל איזה נימבי, not in my backyard. זה in my backyard, it's in me. בדיוק. It's in my backyard. ואתה מתעלם. אתה מפנה עליי אצבע של מאשים שאני הקורבן. אין לך בושה? פנים של קורבנות, ואתה מפנה אליי שאני תוקפן, ואני אגיד יותר מזה. אתה ימין, אתה שמאל, שניכם לא מעניינים אותי בקצוות הפוליטיים שלכם. כל מה שאתה רוצה שיהיה לך שקט בשכונה. ימין ושמאל, ימין ושמאל לא קשור, ימין ושמאל לא קשור לרעש מתחת לחלון שלי, סוסים בשתיים בלילה, מעירים את הילד שלי. אתה יודע איפה יש שקט? זה דיקטטור. זה לא שקט מופתי. אתה יודע איפה יש שקט בשלטון החוק, שהחוק שאומר שב-12 במוצע שנגמרת ההפגנה נגמרת. בוא נספר לך משהו על שלטון החוק. איפה אתה? איפה אתה? אתה לא יודע לך משהו על שלטון החוק. איפה אתה לעמוד על החוק? בשכונה שלך גר בן אדם שעל פי הפרקליטות, המשטרה והיומש, חושבים שהוא עבריין. לא, הוא נאשם, אבל הוא חף מפשע. אתה חושב שהוא חף מפשע? אז אני חושב. רגע, סליחה, אתה יודע איך עובדת פרקליטות, לא יודע איך עובדת משטרה, לא יודע איך עובדת יומש. אם האנשים האלה לא היו חושבים שהוא עבריין, הם לא היו מגישים כתב אישום. אתה לא צריכים שיעור בזה. עצרו, עצרו. מה הקשר, עבריין או לא? למה זה מצדיק רעש מתחת לחלון שלי? יש שם שתיים לפנות בוקר? רק שיהיה לי שקט בחלון. להפגנות, והעובדה שאתה מרגיש צודק יותר מכל אדם אחר, אתה יודע מה אומרים? איפה שיש 100% צדק, שמה בטוח יש. ואצלך כמה אחוז צדק יש? טוב, הדברים ברורים. אני רוצה רק להבין ממך. הפגנות, מחאות עד שתיים בלילה וצרכים בחצרות של בתים, ואלימות זה משהו שהוא לגיטימי במחאה? אני עוד לא ראיתי צילום של מפגין, מכה שוטר, אני רוצה לראות. אני לא ראיתי צילום. מה? עכשיו תוצאו את הטלפון. מה? עכשיו שוטרים? בלילה שעבר מין שיש לזה. חבר'ה, בואו, אתם יודעים בדיוק, אני אגיד לכם משהו. זה נורא בדיוק. אני נגד אלימות משטרתית. יותם, משום מה, אני מדברת איתך מאוד מנומס, ואתה לא מפסיק לתקוף אותנו, שנייה. היה סוג של לינץ' בבלש, הוא שבר את הרגל בשני מקומות, הוא התראיין על כך, יש את הסרטון שהוא חוטף מכות, שמישהו מגונן עליו. כל החבר'ה לבית סוהר, עכשיו לבית סוהר את כולם. אז אתה אמרת שלא ראית, אמרת שלא ראית. אני לא ראיתי, תקשיב, שנייה רגע. מה זה לא ראית? אז אני אשלח לך לפני השידור, לא הבנתי. אני רואה מה שאני רואה, זה משטרה. אתה רואה מה שאתה רוצה? שהיא אלימה כלפי מתנחלים, כלפי חרדים. נזכרת להגן על המתנחלים? תקשיבי טוב, אני תמיד, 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 תמיד הייתי בעמדה הזו שיש אלימות משטרתית. קיצונית ורדיקלית ולא לעניין. אגב, לא זכור לי שפינו, אנחנו אני רואה נגיע, עכשיו תושב רחביה שיושב פה, אני רואה תושב רחביה שיושב פה, ואומר לך, את מה שמפריע לו, שהילד שלו לא ישן, שסקנות לא יורדות מהבית, רגע, שסקנות לא יורדות מהבית, ושעושים לו צרכים בחצר, ואתה תוקף אותו פוליטית, אם תרצו עוזרים לו או לא. אתה אמרתי שיש אלימות כלפי מפגינים, אני אומר לך, אתה מארגון דרכנו, נכון? אני אומר לך שהאלימות היא לא מצד של מפגינים, מצד של המשטרה. אני רוצה להבין מה העמדה שלך. אתה מארגון דרכנו, נכון? אני מארגון דרכנו, בוא, אתה לא יודע לאיזה אולפן הגעת. אני יותם יעקב, יועץ תקשורת, בן אדם. אתה עבדת בתקופה עם... לא, לא עבדתי בארגון דרכנו יום אחד. אז אני רוצה להבין. טוב, חברים, אנחנו רוצים להיפרד מטל, אז אבל הכל ברוח טובה. סיכום שלך, אחרי זה נבדוק את זה. סיכום שלך. אני חוזר ואומר, לא מעניין אותי אם זה ימין או שמאל, ולא מעניין אותי אם זה הפגנות בעד ביבי, שעושות רעש הכי קרוב לתושבי בן מימון. כי זה לא משנה. ולא מעניין אותי אם זה הפגנות שבעצם חוסמות הציר המרכזי בירושלים. אני רוצה שכל ההפגנות המבורכות כשלעצמן כהפגנה, יתנהלו תחת מסגרת של חוק וסדר. יש סיבה שהמחוקק תחם את ההפגנה בשעה, הגביל אותה בכל מיני מגבלות של כמות ומיקום וחסימות, ומה שאנחנו ראינו ביום שלישי, למשל, שהייתה צעדה לא חוקית, שחסמה את כל רחוב רמב"ן, שזה רחוב מרכזי מאוד בירושלים, לא יכולתי לצאת מהבית, לא יכולתי להגיע מהבית, הביתה אם הייתי רוצה. הכל בסדר, ההפגנה זה אחלה, שמאל, ימין, מעולה, אבל תעמדו בתנאים הבסיסיים, אם אין שוויון בפני החוק ושלטון חוק, אז אי אפשר לקיים פה חיים משותפים ודיון, שאני בעד דיון. אוקיי. זה הנקודה. טל קופל, מיוזמי קבוצת החולצות הלבנות, תושב רחביה, תודה רבה שהגעת אלינו פה לאולפן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים אליכם.
תודה שחזרתם אלינו לשעה השנייה. יש לנו המון עניינים פוליטיים בשעה הזאת, וגם כמובן נדבר על העקירה מגוש קטיף לפני 15 שנה. שלום לארי גילר, מצטרף אלינו. אהלן. מה העניינים? ברוך השם, איזה כיף להיות פה. קצת אקשן, פוליטיקה וזה. את רואה עם הכוכב. תכף נשאל. הנבחרת הצעירה. תציג אותו. שעולה לבוגרים, מגיע לפה. תגידי, אנחנו לא נתרגש היום. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, שלום. אהלן, שלום. מה העניינים? מצוין. תגיד לנו מה קורה. אנחנו הולכים לבחירות. בינתיים זה נראה שהקפיאו את ההידרדרות. כחול לבן באמת שבוע שעבר עשתה לנו הפרה יסודית של ההסכם הקואליציוני, בריש גלי, בצורה מאוד מאוד לא ישרה ולא הוגנת, הצביעו בעד חוק בניגוד להחלטת ועדת שרים, בניגוד להסכם הקואליציוני. חשבנו שזה מוביל אותנו באמת, שהם רוצים ללכת לבחירות, למרות שלא ברור מה האינטרס שלהם. הם על מספר חד ספרתי בסקרים, הרבה מהם לא יחזרו כנראה אם נלך לבחירות. כן. ועצרנו, הקפנו את זה, קודם כל, כי אני באופן אישי מאמין שזה לא הזמן ללכת לבחירות בגלל המצב, אנחנו צריכים ממשבר כזה בריאותי וכלכלי להיות קצת יותר מתונים, גם אם אנחנו, גם אם זה צודק ללכת לבחירות, גם אם אנחנו נמצאים בממשלה שהיא משבשת לנו את כל הערכים ואת כל הדברים שרצינו לפעול עבורם, כמו למשל בראש ובראשונה מערכת המשפט והפרדת הרשויות והיועץ המשפטי וכל מערכת אכיפת החוק, אבל זה לא נראה טוב, זה לא הזמן מבחינה ציבורית ללכת לא חייב בחירות, הזה. אגב. אפשר לפרק את החבילה ולהרכיב מחדש. לא, אין אפשרות. החוק... אני מכירה שאפשר ב-70 מנדטים, ב-72 חברי כנסת. אוקיי, 72 חברי כנסת. ואז צריך, וברגע שעושים את זה, אז גנץ הופך להיות ראש ממשלה, אז מן הפח אל הפחת. זה לא שזה אי אפשר, אתם פשוט מאוד לא רוצים. יש אפשרות חדשה, שמעתי היום, שיריב לוין יהיה זמני לכמה ימים כזה, ואז נתניהו יחזור. יש כזה דבר? יש אפשרות כזאת, נשאר כך? תראה, אפשרות... מה שקורה עכשיו זה שאנחנו עדיין נשארים עם הממשלה הזו, מנסים לפעול לטובת הציבור במה שהם מסכימים. נכון שהם באמת לא מסכימים כמעט בכלום, גם בדברים הבסיסיים, כמו למנוע מהמגפה הזאת להתפשט, אז שרי כחול לבן אומרים, הפגנות יהיו באלפיהם, ולא משנה כמה אנשים, ולא משנה איזה מדגרת קורונה הם מייצרים ומדביקים את הציבור בהמשך, הם לא מתנגדים, ואת זה צריך לאפשר. כאילו לא ברור לטובת מי הם פועלים. רגע, שנייה חברים, סליחה. זה לא לכם מקלות בגלגלים. זה ממש ככה, זה לא מקלות בגלגלים, זה מקלות בפעילות לטובת הציבור, מקלות בפעילות לטובת, כדי לעצור את המגפה הזאת. אנחנו במשבר חמור, ועם אלפי אנשים ברחובות שלא שומרים על עצמם, מסכנים את עצמם ואת הציבור. הם מפיצים מחלות? המפגינים? הם לא מפיצים, זה לא עניין שהם מפיצים מחלות. זה עניין, יש, משרד הבריאות קבע נהלים להתקהלויות בשטח פתוח. וכל מי שעובר את הנהלים, על הנהלים האלה, ומתקהל יותר מ-20 איש בשטח פתוח, הוא גורם סיכון להתפשטות הקורונה. זה לא אני אמרתי את זה, זה משרד הבריאות. אני מנסה להבין, אבל אתמול התראיין שר הביטחון בני גנץ, בסוף הרעיון דנה וייס אומרת לו תודה לראש הממשלה החליפי ושר ביטחון, הוא מתקן אותה רק שר הביטחון, כאילו, יש תחושה שהוא בכלל לא רוצה את התפקיד. ואני מוסיפה לזה שבהצבעה על חוק הקורונה הגדול, באישון לילה, אני חושב שזה היה 2-3 בלילה, הוא בכלל לא נכח באותה הצבעה. אז אני לא יודעת, אולי גנץ בכלל לא רוצה את התפקיד. כלומר, בעניין של איסור טיפולי המרה הוא נכח באותו יום, בלילה הוא כבר לא נכח בחוק הקורונה הגדול. אולי הוא לא רוצה את התפקיד. תראה, אני לא יודע, את זה את צריכה לשאול אותו, אני לא הדובר שלו, אבל מה ש... חשבתי שאולי יש... אבל מה שבטוח, כשראש הממשלה נתניהו היה עם יד אחת, עם יד לבד על ההגה, בתקופת ממשלת המעבר, המשבר הזה נוהל בצורה הרבה יותר טובה. כשאנחנו נמצאים בממשלה כזאת עם שני קברניטים, כששרי כחול לבן מנסים ללחוץ גם על גנץ שכן יאמר משהו, שכן תהיה אמירה, שכל אחד מושך את החבל לקצה אחר, יש בעיה, אנחנו רואים... לא, אז תפזרו את החגיגה הזאת. שנייה, יותם, סליחה רגע, אני מנסה להבין מחבר הכנסת. אין אפשרות לפזר, כי אנחנו בעיצומו של משבר. בעיצומו של משבר, כל אחד מאיתנו צריך... אבל המשבר לא מנוהל, אז באים אליכם האזרחים, וגם מצביע ליכוד, וגם מי שלא מצביע ליכוד, ואומר, המשבר לא מנוהל, אין משילות, אנחנו לא מצליחים להתקדם קדימה. אז קודם כל, אני לא מתפתה להיסחף אחרי אמירות כאלה, כי המשבר בהחלט, הנה היום ובשבוע האחרון וגם מחר, אנחנו בהחלט מעבירים את החוקים הכלכליים לטובת מטריית הגנה לעצמאים ולמובטלים, והיום ישבנו שעות ארוכות וגם מחר נמשיך, כולם מקבלים את מה שהם צריכים כדי לעבור את המשבר הזה. מבחינה בריאותית, אנחנו גם מכילים הגבלות מאוד מחמירות על התקהלויות,
התנחלויות כדי לכבות את השריפה. יש מוקדים כאלה שלא לא מאפשרים לנו, כמו למשל ההפגנות, שהם בעיניי דבר מסוכן, שערורייתי, סיכון חיי אדם. קשה באמת לנהל משבר כשמהצד מתוך הממשלה אומרים, אנחנו מוכנים להגביל, רק לא הפגנות נגד ראש הממשלה. זה אתמול, משהו שהוא הנה, לא מתקבל. אני מגלה לכם גם, היה אתמול מחאה בצ'ארלס קלור בתל אביב, היו שם כמה מאות אנשים, בסוף המחאה עלה סקאזי, די-ג'יי מוכר, נתן איזה סט, וכולם שם רוקדים בסבבה. אז אסרתם מסיבות, אישרתם הפגנות, אז מפכו את ההפגנה למסיבה. אז זה בדיוק מה שאני אומר. הדבר הזה שבו כחול לבן אומרים, אנחנו מאפשרים פגיעה כחופש העיסוק. אבל איפה המשטרה? איפה... תשמע, בסוף מי שרוקד בצ'ארלס קלור בסבבה שלו, ושנייה רגע... אם אתה אסר המשטרה מהמפלגה שלך. ורגע, אוקיי. ואני בעד מסיבות של סקאזי, אבל לא בתקופת קורונה. אם הייתה שם משטרה, אוכפת העניין, אומרת, חבר'ה, לא יהיה הדבר הזה. מסיבות, ריקודים, מסכנים את כולנו. אני כבר אמרתי שחוק שיגיע לכנסת וינסה להחריג הפגנות מהכללים הרגילים של התקהלות במרחב הפתוח, אני אצביע נגדו. אני חושב שפיקוח נפש דוחה הכל. כמו שדחינו את חופש העיסוק וסגרנו עסקים וסגרנו חדרי כושר ובריכות, וכמו שהגבלנו את חופש התנועה כשיש סגרים, מגבילים גם את חופש ההפגנה. זה לא זכות יסוד שהיא יותר מכל שאר הזכויות בדמוקרטיה. לא זכות שהיא יותר חשובה. נכון, אבל לא יותר חשובה מזכות חופש העיסוק וחופש התנועה. גם אלה זכויות יסוד. והגבלנו, לא, אמרתי, לא זכות יסוד, יותר מזכויות יסוד אחרות. לא שמעת את המשפט, את המשך המשפט. אתם בממשלה, אתם בקואליציה, יש שר ביטחון פנים, הוא צריך לנהל את העניינים האלה. למה? זה לא קורה. אז ראשית, הרי כולם, כל מי שאני... כי יש את היועץ המשפטי לממשלה, ויש את השרים של כחול לבן, שהם לא מאפשרים את זה. הרי הדברים האלה צריכים להתקבל בהסכמה בממשלה. כרגע, הממשלה הזאת שהיא פריטטית, שאם אין הסכמה מהצד השני, אנחנו לא יכולים להעביר שום דבר, הם לא מוכנים להחריג הפגנות, והדבר הזה הוא מסכן חיי אדם, הוא לא מאפשר לממשלה, הוא לא מאפשר לכנסת להתנהל מול המשבר, לפתור אותו בצורה מיטבית. הדבר בהחלט פוגע. הצעת חוק שלך להפרטת התאגיד הייתה אמורה לעלות היום? כן, כמו שאמרתי, החליטו להקפיא את הדברים שלא בהסכמה. כמובן, מצד שרי כחול לבן, כנראה שלא תהיה הסכמה להפריט את התאגיד. הם משמרים את המעוזים. אם יהיה לך, אם יש לך החלטה של יושב ראש הוועדה ניסנקורן, שר המשפטים, אז לא יעבור החוק הזה בוועדת שרים. אז קודם כל, הם לא יכולים להטיל וטו על כל מה שהם רוצים. גם לנו יש מהצד השני זכות וטו. ואם נחליט כליכוד, כקואליציה, כגוש הימין, לקדם את החוק הזה, וזה יהיה נושא שמאוד מאוד חשוב לנו, הם יצטרכו להתפשר ולהעלות להצבעה, ומקסימום זה ייפול בהצבעה. אבל מה שחשבנו השבוע לעשות זה להעלות את החוק למרות שוועדת שרים תתנגד, כמו שהם עשו שבוע שעבר. מה טוב בהצעה? כרגע, שנייה, חברים, יותם, אני רוצה לסיים את הרעיון, יהיה לכם זמן לשאול שאלות, בסדר? אני מבטיחה. בכל אופן, אתה מתכוון להעלות את זה גם אם זה נופל בוועדת שרים? זו האמירה? אז זה מה שחשבנו לעשות, זה מה שתוכנן שנעשה השבוע, להעלות הצעות חוק, גם את פסקת ההתגברות על בגץ, וגם את הפרטת התאגיד, להעלות ביום רביעי לקריאה טרומית, למרות התנגדות ועדת שרים, למרות התנגדות שרי כחול לבן, בסופו של דבר הוחלט לחכות עם מהלך כזה, ולראות לאן פניה של הממשלה מועדות. אם כחול לבן ימשיכו בזעזועים שהם מייצרים בתוך הקואליציה, ויראו שהם לא רוצים לקיים את הקואליציה, גם לנו תהיה יד חופשית לפעול כפי שאנחנו מוצאים לנכון, כי בהחלט הערכים האלה של שוק חופשי, של תחרות, של הסדרה במערכת המשפט, הדברים האלה הם בנפשנו. כמו שאמר עזיז הרשאי, שאלו אותו, הוא אומר, יש דברים שמעל הפוליטיקה, לכן הצבעתי בעד, בניגוד לעמדת הקואליציה, בניגוד להסכם הקואליציוני. גם לנו יש דברים שמעל הפוליטיקה, יש הרבה דברים כאלה שאנחנו בינתיים מתאפקים ולא פועלים בהם. תגיע חבילת החוקים כפי שהבטיח יריב לוין, כן? זה מה שהיה צריך להיות עכשיו. התאגיד והפסקת ההתגברות, זה היה שני החוקים שהם היו בראש החץ של החבילה. מעניין אם זה עוד יגיע. טוב, היועץ המשפטי היום מוציא מכתב שהוא מתנגד, הוא בעצם אומר לוועדה שאמורה... ועדת היתרים, נכון? לגבי 270 אלף שקלים שרעיית ראש הממשלה קיבלה להגנה המשפטית, הוא אומר, יש חשד למתנה אסורה, ועדת היתרים צריכה לבדוק את הנושא שוב. כן, אני חושב שהאובססיה שלו מראה לציבור עד כמה משהו שם מריח לא טוב, עד כמה מנדלבליט מפוחד, חושש שהוא ייפול במשפט הזה. הרי שמעתי, מישהו סיפר לי מתוך הפרקליטות, אמר לי, אמרו לנו שתיק 4,000 זה תיק הדגל, ואוי ואבוי לנו אם אנחנו ניפול בתיק הזה. לא פלא שמנדלבליט לא מאפשר לראש הממשלה לזכור עורכי דין, ומאפשר לו להתגונן. הוא התובע, והוא בניגוד אינטרסים מחליט כלפי הנתבע איזה עורכי דין ומה הכסף שהוא יוכל להוציא על ה...
על במשפט שלו, אותו דבר גם עכשיו, וזה משהו שלא קשור באיפון ישיר לנתניהו, אשתו, במשפט אחר לגמרי. עכשיו הוא גם בזה מתערב וגם בזה רודף הרדיפה והאובססיה שלו, מראים כאן שיש יד נעלמה שמסובבת אותו, ואני יכול לומר לך שבסופו של דבר תקום כאן ועדת חקירה פרלמנטרית, שתבחן את ניגודי העניינים, תבחן איך זה שיש יועץ משפטי, שתיקו לא סגור היום מחוסר אשמה, איך זה שהוא כפוף לכפופים אליו, שפונה אליהם, לשי ניצן, לסגור את תיקו מחוסר אשמה, איך זה שהסתירו מידע מבגץ ומוועדת היתרים, כל הדברים האלה ייבדקו, בין אם בוועדת חקירה, בין אם בסופו של דבר בבית המשפט, הריקבון הזה שפוסה בתוך המערכת אכיפת החוק, בסופו של דבר יתגלה והאמת אצל לאור. חברים, שאלה כל אחד, ואני רוצה גם כמה מילים על גוש קטיף, על העקירה, בסדר? כן. אני רוצה קודם כל לשאול, אני חושב שההפתעה שלכם מההצבעה של כחול לבן בנושא טיפולי המראה היא כאילו קצת הזויה. אתם עשיתם להם זובור, וחד זובור עם חקירות שופטים. זה לא קצת... מצוין. אז יש הסכם קואליציוני. כן. בהסכם הקואליציוני לא מצביעים כנגד חוק שאין הסכמה בקואליציה. לא הייתה הסכמה לחקירת שופטים. חקירת שופטים זה לא חוק. חוק. חקירת שופטים זה דיון. וזה לא נחשב גם כאילו הפרה של הסכם ככה? ממש לא. גם זה לגיטימי, זה לא זובור. גם מיקי חיימוביץ' מקיימת דיון אחרי דיון על המעצרים של השמאלנים בהפגנות בבלפור. בניגוד לעמדתנו, אנחנו לא רוצים שהיא תקיים, והיא מקיימת דיון. ועדת חקירה פרלמנטרית היא כמו כל ועדה בכנסת, בסך הכל מקיימת דיון על נושא מסוים בוועדה. ואתה חושב שזה תרם לשותפות שלכם ככל לבן? זה לא עניין של תרם או לא תרם. יש לנו ערכים שאנחנו רוצים לקדם, כמו שלהם יש ערכים שהם רוצים לקדם. הם מקיימים דיונים למרות שהם לא נוחים לנו, וגם אנחנו יכולים לקיים דיונים. זו המטרה של הכנסת, זה הפרלמנט. זה לא דיקטטורה. אתה מצפה מדיקטטורה. אנחנו עומדים בהסכם הקואליציוני. אני חושב שעשינו להם זובר קודם, אבל אין בעיה. בטח, ברור שתגיד את זה, אבל לך תשובה עניינית. לא, יש לי תשובה עניינית. לא, כי יש הסכם קואליציוני, כמו שלהם מותר לקיים דיונים, למרות שלא נוח לנו עם הקיום של הדיונים האלה, כמו שמאלני שחסם כביש בבלפור ועצרו אותו, אז עושים דיון, ומיקי חיימוביץ' מזמן את כל המשטרה, והנה, גם השבוע שוב פעם היא רוצה לקיים דיון על השימוש במכת"זיות כלפי המפגינים. מעניין שכשהשתמשו בבואש כלפי החרדים, היא לא קיימה דיון. היא לא הייתה חברת כנסת. לא, לא, זה לא משנה, וגם עכשיו שהצלוח... היא עכשיו, היא הייתה חברת כנסת. גם את התקשורת לא שמעתי. חברת כנסת, מיקי חיימוביץ'. אבל הוא מדבר על... לא, לא, הוא מדבר עכשיו. לפני חודש וחצי, חודשיים. תקשיב, נשמה. ודאי שהיה. אתה פשוט חי כנראה. אני מהצד הבטתי בריאיון, ותקשיב, אתה רק התרלת אותו, אתה לא נתת לו לדבר. שנייה רגע, אני מחסתה מה ראיתי. הבן אדם נתן לך פה מונולוג שלם, מהלב. לא, ואז מיד מה אחרי זה עשית? התרלת אותו. לא, זה לא התרלה. אתה אמרת, לא, אתם עושים ככה. תגיד, אתה יודע מה זה הטרלה בכלל? זה ממש לא הטרלה, רגע, שנייה, רק לעצם העניין. היו הפגנות חרדים לפני שבוע, לפני שלושה ימים. עקו שם האנשים ממלות, שוטרי יסם הגיעו, מה זאת אומרת? איך אתה מניח שאם היא מתנגדת לשימוש בזה, איך אתה מניח שהיא מתנגדת לשימוש? הוא אומר לך, היא לא קיימה דיון. לא קיימו דיונים. אבל עכשיו לא קיימו דיונים, אולי זה בסדר לגופו של עניין. אולי זה לא לגופו של מפגין. הוא אומר לך, זה היה לפני שבוע. רגע, אבל במקום לברך על זה שהיא עושה את זה. תקשיב למה שאומר לך עכשיו. אבל בכל התקופה הזאת, כשפוגעים בחרדים, כשהילדה הזאת שראינו אותה ממררת בבכי בגלל התנהגות של שוטרים, כשראינו חרדי שמקים אותם במאה שערים וזרקו רימון לפני שלושה חודשים וילדה בעגלה נפצעה, אף אחד לא הסכים לקיים דיון. רגע, מה שאתה אומר זה הם צבועים. למה שלא תגיד, תודה רבה שהצטרפתם למאבק בעליון. תגיד, אתה לא מבין את הבעיה פה? אנחנו מדברים על אזרחים כאזרחים, לא שמאל, ימין, חרדים, חילונים. האמת, נראה לי שלא. נראה לי שאתם כן, אתם לא מבין. ואתם שלושה ימנים על פעם, ואני שמאלני אחד, וזה בסדר. אין בעיה, זה ערוץ עשרים. קודם כל, אבל תראה מה זה אכיפה בררנית, תראה מה זה. תראה איך משטרה מתנהגת לחרדים ומתנחלים שנעסוק בזה בהרחבה. איך עצרו פה שש, למה אפשר להגיד למיקי חיימוביץ', תודה שהצטרפת למאבק באלימות משטרתית. למה זה חייב להיות הצבועה? למה לא להגיד, טוב שהתעוררת? כי זה צביעות. אם זה היה הדיון הראשון שהיא הייתה מקיימת, הייתי אומר, תודה שהצטרפת. אבל היא קיימה כבר דיון על אמיר השכל לפני חודש. אתה מברך על זה שהיא מתעסקת בזה? אני מברך על זה, על כל דיון שקשור לפעולות של המשטרה, באופן כללי. לא דיון שמדבר רק על שמאלנים שנפגעים. אני אשמח אם היא תקיים דיון, למה השר ניסנקורן עוד לא הקים את ועדת החקירה למח"ש. אני אשמח אם היא תקיים דיון על העניין הזה. כי הם כולם בורחים מזה, אגב. אבל חשוב להשתים את הנקודה יערה, הנקודה היא שהיא מקיימת דיון שלא מוצא חן בעינינו, וזה בסדר. אבל אתה מברך על זה. אנחנו, לא, אבל דווקא על השמאלנים ועל מפגינים, זה לא מוצא חן בעיניי. תקיימי דיון באופן כללי על אלימות שוטרים כלפי חרדים וכלפי מפגינים, כלפי כולם. תקבעי את הדיון באופן כללי. את מקיימת דיון על אמיר השכל, ושלא מוצא חן בעינינו, גם אנחנו יכולים לקיים דיון בוועדת חקירה פרלמנטרית שלא מוצאת חן בעיניהם, הכל בסדר, אבל להצביע על חוק בניגוד להסכם הקואליציוני, זה דבר שאנחנו לא עשינו והם עשו. הרשות.
שאלה. אתה מדובר, דיברתם פה, יערה דיברה איתך בהתחלה על המצב הכלכלי, ואני רוצה ככה להבין שני דברים. אחת, לא התרשמתי שהייתה תחרות בין, או לפחות כניסה למשחק בין חברי הכנסת של הליכוד ללוות סקטורים שכרגע מובילים וכואבים מאבק שלהם. זה יכול להיות המסעדנים, זה יכול להיות חדרי הכושר, whatever, לא משנה מי שזה לא יהיה, אבל קהל שנזקק לעזרה שלכם. שתיים, עוד יותר, גם טענתם נגד האוצר, ומשום מה, כשאתם חברים בוועדת כספים, לא שמענו עוד נימוקים או איזה שהם פעם אחת לקופף ידיים מי הדרג הנבחר ומי לא, בשאלות שהעסיקו פה מאוד את האזרחים, ואולי בסוף אתם קצת מדברים ופחות אולי... אני יכול לומר לך שאנחנו עושים המון ויש לי תשובה להרבה שאלות שהיו לי לפני כן. היום למשל השגנו ממש בדרישה של הרגע האחרון, שכבר מחר בחוק שעובר בקריאה השנייה ושלישית, ייכנס סעיף שמאפשר לעצמאים למשוך את המקדמות שהם שילמו בינואר פברואר, 3 מיליארד שקל. הם מובטלים מתחת לגיל 28 שבחזקתם ילד, השגנו העלאה של 20% מדמי האבטלה שלהם. וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו מטפלים בכל הקבוצות האלה. אני בטוח שעשית עוד הרבה יותר. אבל אם אתם טוענים שיש בעיה בסיסטם של המשרד, אז אולי זה זמן גם להגיד, בואו נעשה שינויים, בואו נחליף אנשים. אנחנו בכל זאת במשבר, ואתם הדרג הנבחר שצריך להחליט מי... קודם כל, אני לא שר האוצר או שר אחר, אני יושב בכנסת. אבל אתה תפקידי לפקח, ואני נותן מהעיר ומפקח ומבקר בהחלט את פקידי האוצר או פקידי משרדים אחרים שלא מבצעים את תפקידם. אני יכול לומר לך שהתוכנית החדשה שהגיעה בשבוע האחרון, שעלה ישבנו היום ושבוע שעבר, היא בהחלט מספקת מענה מאוד נרחב להמון המון סוגיות שהעלינו. ברגע שהיא תאושר מחר, תהיה פה אופק גם למובטלים לשנה שלמה, גם לעצמאים שיקבלו עד 250,000 שקל בחודש, פיצוי על הוצאות קבועות ופטור מארנונה ומענק סוציאלי ועוד המון דברים שאנחנו 3 חודשים כבר צועקים עליהם. הגיעה התוכנית באמת לא מושלמת, אבל קרובה להיות כזו, ואנחנו נמשיך לבקר ולפקח ולדאוג לכל השאר. אני רוצה לשאול אותך על האיומים על ראש הממשלה נתניהו ועל משפחתו. אנחנו רואים את האיומים האלה, ראינו גם בכתבה בסוף השבוע, לדעתי בהארץ, בסוף תהיה פה אלימות של אחד מהשחקנים, זה כל הקשקושיד, לא באמת, נו באמת. אבל זה אנשים בסוף שיש להם דעת קהל ומובילים אותה. האיומים לא נפסקים, ואנחנו רואים דברים מחרידים. גם על ראש הממשלה, גם על בני משפחתו. היועמ"ש לא מטפל בעניין הזה. הממשלה בטח לא מצליחה לטפל בעניין הזה. כל דבר שאתם אומרים, אז זה פוליטי. הדבר הזה הוא חמור מאוד. זאת שערורייה שזה קורה דבר כזה וזה ממשיך לקרות. ויש פרצופים ושמות לאותם איומים שאנחנו רואים ושומעים כלפי ראש הממשלה ובני משפחתו. הדבר הזה חייב להיפסק באופן מיידי. כל אלה שדיברו שצריך להיזהר מהימין, מהימין רגועים מאוד בהשוואה לאיומים שאנחנו רואים. הימין לא מאיימים, לא לרצוח ולא מאחלים מחולי מוות ומחלות לאנשים אחרים ובני משפחותיהם. מה שאנחנו רואים כלפי ראש הממשלה חייב להיפסק, ויפה שעה אחת קודם, כי אנחנו עלולים להתגלגל מכאן בהחלט לאירוע שחלילה יקרה, אנחנו נחשוב אחורה ונגיד איך לא ראינו את כל נקודות ההזהרה בדרך אליו. לא עלינו. טוב, 15 שנה לגוש קטיף. אתה רוצה להגיד משהו בעניין הזה? איפה היית כן, לפני 15 שנה? אני תושב עוטף עזה. כן. אצלי בבית ביישוב בזמרת, בכפר מימון, אנחנו ביישובים סמוכים אחד לשני. עשרות אלפי אנשים היו אצלנו, ישנו אצלנו בבית ובמועדון ועל הדשא במושב, והכאב היה גדול. אם מדברים על זכויות אדם ואם מדברים על זכויות של מפגינים, אז לא היה אפילו מעט מזהר מהזכויות שמנסו לשמור כאן. דן חלוץ, רמטכ"ל ההתנתקות, התראיין בסוף השבוע בידיעות אחרונות, ואמר, היה חופש הפגנה, נתנו להם להפגין, הבאנו, הגיעו לכפר מימון. חופש הפגנה ומעצר, עצרו שם 6,000 עצורים, 6,000 מהיצרים. באותה תקופה של ההתנתקות. זה דבר שאבסורד, לא חופש הפגנה ולא כלום. עצרו אוטובוסים עוד ביציאה מירושלים, עוד לפני שהגיעו לשם בכלל. אם היו עושים את זה היום לאלה שבאים להפגין כאן נגד ראש הממשלה, הארץ הייתה בוערת. אבל זאת נקודה אחת של האפליה, של מערכת המשפט, שהתייחסה באופן מבזה וחסר תקדים כלפי נערות וכלפי נערים וילדים בהפגנות האלה, ובאופן אחר כלפי מפגינים אחרים. אבל בהחלט, יותר חשוב מזה זה שהכאב. אנחנו בשבוע שחל בו 9 באב. 9 באב זה יום שעם ישראל ספג המון. כל הצרות הראו לעם ישראל ב9 באב. אם זה
זה חורבן בתי המקדש, גירוש אנגליה, גירוש ספרד, וגם ההתנתקות שקרה למחרת תשעה באב. הדבר הזה, זה ימים מאוד קשים לעם ישראל, וההתנתקות בהחלט הצטרפה למאורעות האלה. אנחנו מקווים מאוד שבקרוב או מתי שנוכל לחזור וליישב, ראינו שהתוצאות של ההתנתקות הזאת מגוש קטיף הביאה עלינו רק אובדן ורק טרור ומתקפות, אם זה מנהרות מתחת לאדמה ואם זה קסאמים מעל בשמיים. הדבר הזה רק הוכיח שלתת לעשות איזה משהו עם הטרוריסטים שרוצים להשמיד אותנו, זה דבר שרק פוגע בנו ואנחנו צריכים לתקן. יכולה להיות התקירה בישראל עוד כזה פינוי? אני לא מאמין שמישהו היום יכול לעשות דבר כזה. מה שהיה כבר הוכיח את עצמו שזה מסוכן בשבילנו, לא נותן שום דבר. אני חושב שמה שאנחנו מקבלים עכשיו, נקווה שעוד תוכנית המאה הזאת תצא לדרך, ריבונות בתוכנית המאה. בתוכנית המאה יש פינויים, אבל... אין פינויים בתוכנית הזאת. אם ראש הממשלה, אם יש כתב אישום כזה נגד ראש ממשלה, ראש ממשלה אולי הכי חזק שהיה פה, גם עקירה יכולה להיות. זה המשמעות של מה שאנחנו רואים. לא במשמרת שלנו, לא במשמרת שלנו, ונקווה שהמשמרת שלנו תמשיך כאן לעוד שנות דור. אגב, ליאת בן ארי, כל מה שקורה עכשיו עם לכאורה עבירות הבנייה שהתגלו, מה דעתך בעניין הזה? הקליקה שמגינה על עצמה, תראי, הבעיה היא לא... נו, אבל יש לנו יועמ"ש, יש לנו... הבעיה היא לא עבירת בנייה, כל אחד יכול לעשות עבירת בנייה כזו או אחרת, אפילו בטעות. זה לא עבירת בנייה, אבל... זה החינוך שחסה עבירות בנייה. בסדר, אבל ההתחמקות, הניסיון לבוא ולומר, זה לא אני, זה של בעלי, הניסיון לבוא ולסגור את התיק עוד לפני שפותחים בהליך, הניסיון להתחמק מהדברים והשקרים על גבי שקרים שמתגלים תוך כדי התהליך הזה, זה הדבר החמור יותר. לא מישהו שבטעות חשב שמותר לו לסגור מרפסת וסגר מרפסת ואחר כך הבין שזה אסור ושילם את הכנס כי באו אליו. היא ממונה על האכיפה הכלכלית. את הממונה על האכיפה, ברור לכולם שאת יודעת שהדבר הזה אסור, ואת מתחמקת, אומרת, לא, זה של בעלי, לא ידעתי, זה לא היה לבנייה, זה היה להשקעה, כשהשקרים האלה הולכים ומתגלים. אבל סליחה, אבל אתה נבחר, אני בסוף את האמון שלי לשלטון נתתי בליכוד, בך. אני נושא עיניי לשלטון, רואה מה ליד בן ארי עשתה, ואני אומר לעצמי שכאילו, צדק אין שם, אז מה אני אמור לצפות, מה אמור לקרות? איך אני יכול לתת אמון במשהו? אנחנו עבודים. לצערנו, תיק המשפטים לא נמצא בידיים שלנו, נתת את אמונך בנו, אבל שר המשפטים הוא לא מאלה שנתת בהם את אמונך. אנחנו עבודים, חבר הכנסת. אתה אומר שבחלק מהמשרדים אין לי סיבה שיהיה לי, אין סיבה שיהיה לי. אנחנו רואים את זה, למה יועץ המשפטים, כל ניגודי העניינים שלו, אנחנו יכולים לעשות משהו על הדבר הזה? יש ניגודי עניינים, יש חומה של הסתרה, יש צווי איסור פרסום, יש תיק שלא סגור מחוסר אשמה. אז אולי צריך לצאת להפגין על זה? רגע, ליאת בן ארי ומנדלבליט. זה דברים שלא אני צריך לעשות. למה? ליאת בן ארי ומנדלבליט. אנחנו לא מפגינים, אנחנו פועלים בפרלמנט. אבל אם אתה אומר, אתה לא מצליח... אנחנו מנסים לקדם ועדת חקירה. אבל אם אתה אומר, אתה לא מצליח בפרלמנט, אז אולי... כלפי מי נפגין? כלפי עצמנו? אנחנו צריכים לטפל בזה. טוב, יותם שאלה אחרונה, אנחנו מסתכלים. אני רוצה שאלה, ליאת בן ארי ומנדלבליט וגורמים המשטרה, כולם חברו כדי לתפור תיק לנתניהו, זה מה שקורה עכשיו, זה... כי נתניהו אומר את זה מחוץ לבית המשפט. בוא, אני אענה לך בשאלה, מנדלבליט... בבקשה, תענה לי בתשובה. אני לא מתערב לך, אני הקשבתי יפה, ביקשו ממני להקשיב, אני הייתי הכי בסדר, אני שואל שאלה, האם מנדלבליט וליאת בן ארי תופרים תיק לראש הממשלה? אני רוצה לדעת. קודם כל כן, קודם כל כן, ואני אענה לך בשאלה, מנדלבליט לפני שנתיים, 2.5-3, אמר, כשהציגו בפניו את חומרי החקירה, אמר, מדובר ברכילות, מדובר בזוטי דברים, אין כאן ולא כלום, אלו היו המילים שלו. פתאום, אחרי תקופה קצרה, הכל התהפך. כתב אישום מאוד חמור. למה? תשאל את מי שמחזיק אותו. לא, זה נשמע הזיה מטורפת. הזיה, הזיה. חייזרים מהחלל החיצון, ורפטליאנים הגיעו כדי... אתה ידעת שמנדלבליט יש לו תיק שלא נסגר מחוסר אשמה? אתה ידעת שהוא פנה... תראו ציפור. אתה ידעת שהוא פנה לפרקבים אליו, וביקש להם לסגור את התיק. אנחנו מכבדים את החבר כזה. לא, אני מכבד, אבל זה נשמע לסגור. לא, עניינית העובדות. אתה אומר שתופרים תיקים בראש השאלה. זה ברור. אף אחד לא תפרו לו תיק כזה על סיכור אוהד. יערם מסיים את הדיון, אני לא רוצה להיות בסדר. אני סתם, באמת, זה מכעיס אותי כל פעם מחדש. התרבות דיון שבה אנשים בדרך כלל זה מהצד של השמאל. תמיד מהשמאל, תמיד. תסתכלו מה היה פה עכשיו. הוא ענה לך עניינית. הוא ענה לך עניינית ואתה אמרת תראו ציפור ותראו זה ותראו זה. אולי אתה מגניב, אולי אתה קול. לא קשור מגניב. אבל שנייה, תכבד אדם מבוגר ממך, דוקטור במקרה, ואל תגיד לו
זה נשמע לא צריך. יאללה, ארי. אתה מבזה את הדיון. נראה לי שקצת מתבאס שיש לי קצת פתחון פה בערוץ 20. אז הנה, הזמינו אותי. תודה שהזמינו. אני בא לדבר, אני לא אציץ. אין לי בעיה. לא צריך להשקוט אותי. אני פה כדי להשתתף בדיון ברשותך. אבל כשתבחן את הדברים לאורך הדרך, אתה תראה איך מנדלבליט התהפך מקצה לקצה. איך הוא שינה את חוות דעתו מלפני שנתיים, שאמר שאפשר לקבל מימון מבן דוד ומחבר קרוב, אותם אנשים. ועכשיו פתאום התהפך כי הוא הבין שזה דופק לו את תיק 1000. תהיה ענייני. פעם אחת תפתח ותראה את השתלטות. חברים, תודה, חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, תודה רבה שהגעת, שענית על כל השאלות, גם משמאל, גם מימין. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. תודה ששבתם אלינו, מצטרף אלינו לירן לוי, כתב משטרה וואלה ניוז, אלן. היי, ערב טוב. מה עניינים? מעולה, מה שלומך? ראית את הדיון שהיה פה באולפן? קצת יצרי קודם, כן. בוא תן לנו ככה את הנקודות שלך, איך אתה רואה את תפקוד המשטרה, גם השימוש במכתזיות, שאנחנו שומעים על זה מחאה, חברת הכנסת מיקי חיימוביץ' כינסה את ועדת הפנים והגנת הסביבה. איזה מיקי חיימוביץ'? זאת היא שאמרה שאתה חשיר את הגז באדמה? אותה אחת. היא אמרה בעניין המכתזיות שזה לא עומד בערכי הדמוקרטיה. אוקיי. אז בוא, אני רגע רוצה לעשות איזשהו סדר בעניין המכתזיות. צריך להבין, המכתזיות האלה, ניסיתי לברר במשטרה, ממתי משתמשים במשטרת ישראל במכתזיות. אז אחד האנשים ששאלתי אותו אמר לי, אתה יודע, אבא שלי שהיה במשטרה בשנות ה-80 היה נהג מכתזית. אז רק שתבינו, שנים על גבי שנים, ובשנות ה-50 כשהיו רוצים לפזר כאן הפגנות, גם בשנות ה-50 היו פה הפגנות, היו מביאים קבעיות, רכבי קבעיות, ועם הסילונים של הקבעיות, עם זה היו מפזרים. אני רגע רוצה להסביר, מכתזית, שזה בסך הכל סילון מים חזק, זרם חזק מאוד, אני בעצמי ספקתי וחטפתי את המכתזית הזאת, לא פעם, לא פעמיים, לא שלוש, כאן בעיר הקודש בירושלים, בהפגנות חרדים, וואו. בהפגנות חרדים, כשאת אף אחד זה לא עניין, וראו את זה, צילמו את זה, אבל את אף אחד זה לא עניין, מה פתאום מתיזים מכתזית של מים על חרדים, רק יש הבדל, בכל זאת יש הבדל. המכתזית מים שהטיזו אתמול על המפגינים שהגיעו לבלפור, הייתה מים, רק מים. אגב, אחלה רענון לימי הקיץ החמים. כשעושים את זה בריכוזים חרדיים, זה מים עם בואש. זה מים מסריחים ברמה שאני אחרי... לא, יותר מפעם אחת שכל פעם שהייתי נרטב מהמים האלה, הייתי פשוט זורק את הבגדים, כי שום כביסה ושום מרקח לא באמת יחזירו לך את הבגדים לריח הנורמלי שהיו לפני. אממה, עד היום, כשזה פעל, ואני אומר לך, בשנות ה-50 זה פועל, לא הפריע לאף אחד. כי זה היה בעיקר בהפגנות חרדים, זה היה בעיקר כשהיה חסימות בירושלים, מכל מיני מקומות, וזה לא הפריע לאף אחד, כי זה בסדר. מתי זה כן התחיל להפריע? פתאום שאנחנו רואים עכשיו את הפגנות השמאל בבלפור, ערב-ערב, שהמשטרה משתמשת בזה. עכשיו, מה היינו רוצים שהמשטרה תעשה? מה אנחנו רוצים לראות? דרג גבוה יותר, שהמשטרה אולי מוציאה עלות ומתחילה להקות מפגינים? אז בוא. הרי בסופו של דבר, יש כאן משטרה שמאופקת, זו מילה באמת, בימים האחרונים אנחנו רואים פה איפוק מטורף שלא ראינו אותו. למה, לירן? בשום... למה? הרי תושבי השכונה ישב פה תושב רחבי ואומר, אני סובל עד 2 בלילה רעש. למה לא חוסמים שם כבישים? אתה יודע, אם זה היה חרדים, אם זה היה אתיופים, מתי היה חסימות כבישים? אם זה היה מתנחלים. אתמול היה חסימות כבישים. כל הפגנה חוסמים שם את הכבישים. קודם כל בתוך העיר לא חוסמים לא את האלון, ולא את כביש אחד, ולא אבחר. לא, אבל ברגע לא, אנחנו מדברים על ירושלים, אתה יודע, הצומת הזאת... לא, מרכז העיר, בסדר, אני מסכים. צומת זה צומת, זה מקום מרכזי כל כך, שאתה, ברגע שאתה חוסם את זה, זה כבר משליך על עוד כל מיני מקומות. אבל רגע, אני רוצה להפתיע. אני בעד אני אגיע לזה. אני בעד ההפגנות האלה, אני בעד להכיל את ההפגנות האלה. אנחנו מדברים כאן על אנשים שמדם ליבם באים להפגין, לא מסכים, לא חייב להסכים איתם, אבל באים, יוצאים, אני מעריך את זה שיוצאים מהפייסבוק ומהטוויטר ובאים להפגין ובאים להביע את מחאתם, ומשטרת ישראל חייבת לתת את חובת, את זכות המחאה, סליחה, חובתה לתת את זה לכולם ולהכיל את הדבר הזה. אגב, גם צריך גם לומר ביושר, שמי שגר באזור בית ראש הממשלה, אני גרתי שם בעבר ברחוב רמב"ן, כל לילה כשראש הממשלה היה חוזר הבית, הייתי שומע את הסירנות באמצע הלילה, זה היה מעיר אותי. מה לעשות? יש איזשהו מחיר. אבל, ויש פה אבל מאוד גדול, זה לא אומר שאנחנו צריכים להיבעל מהמכתזיות. מה קרה? ראינו אנשים נרטבים במים, או הבנתי שאנשים שקיבלו אמרו שנפצעו מהדבר הזה. אני לא ראיתי את האנשים האלה ספציפית. אבל אני יודע שהמכתזית... אבל אין אכיפה של חוק הרעש, אם הוא אומר שעד 2 בלילה זה מתקיים. לא באמת יכולה לאכוף הפגנה כזאת במצב כזה. אני יודעת שאצל חרדים, יאללה, מסיימים את הסיפור, גם אתיופים, נכנסים עם כל הכוח ומפנים את ההפגנה. אין ספק שבהפגנות חרדים, לא אחרונות, אגב, אני מדבר על הפגנות שראינו לפני שנתיים.
2003, ואולי קצת יותר, ראינו את המשטרה בשיא תפארתה ושיא כוחה, ומה אנשים בבית אמרו, איזה יופי, טוב מאוד, ייכנס בחרדים האלה, שיהיה פה סדר. טוב מאוד, מה זה לחסום כבישים, מה זה להתפרע, אבל כשמדובר במפגינים שבאים מהצד השמאלי של המפה, זה פתאום... מה השמאלי במיליון מובטלים? מה? תחשוב, מה השמאלי? איזה? זה שמאל קיצוני. אני אגיד לך, אני אגיד לך. זה שמאל קיצוני, שעמדו מול מחתזי. רגע, רגע, אני שאלתי שאלה. מה השמאלני במיליון מובטלים? עכשיו תגיד לי, מה הבעיה בשאלה הזאת? מה הבעיה? יש בעיה בשאלה הזאת? אני אגיד לך, אני אגיד לך בדיוק, אתה עושה מניפולציה. ברור שאין רע, זאת שאלה מניפולטיבית. אז תגיד את התשובה. אני אגיד לך בדיוק. אין שום דבר רע ולאהוב את סבתא, אני אוהב את סבתא, אוהב אותה סבתא. וזאת מניפולציה זולה. לא מניפולציה, אני שואל אותך. אני רוצה לדבר לך. יותם, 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 יותם. אני בעצמי, ביום חמישי האחרון, בעצמי ביום חמישי האחרון, תיעדתי במצלמה שלי, עשיתי לייב, אתה יכול להיכנס ללייב שלי, תרצו לראות את זה. אני ככה עברתי על השוטרים ואמרתי, כאילו מסביר בלייב, אני אומר לאנשים, חבר'ה, לא תהיה ברירה, המכתזית הזאת תעבוד. במילים האלה, בסוף הם יפנו בכוח. למה? למה אמרתי את זה חמישי? כי האנרכיסטים האלה שישבו, הם לא הסכימו להתפזר. והשוטרים עומדים, ואנשים... אנרכיסטים זה אנשים מויקנים שחורים שעומדים ככה עם דל הסיפור ובעד אנרכיה. שנוהגים באלימות, ששוברים חלונות וצועקים מהפכה, מהפכה, מהפכה. מה אני חושב שזה אנרכיסט? רגע, רק לסיים את המשפט. רק לסיים את המשפט. וכשאנשים צועקים ככה, מהפכה, מהפכה, עם עיניים ככה, מול שוטרים שעומדים ומגבניקים שעומדים בצורה מסודרת, לא הייתה ברירה, הם לא ישאירו להם ברירה אלא לפזר אותם. ואגב, מילה רק טובה גם באמת לשוטרים. בסוף, לירן צודק בנושא של איפה ואיפה, ואיך שמתייחסים לחרדים, זה נכון. מצד שני, אנחנו רואים בהפגנות האלה כך הרבה סבלנות של המשטרה, באמת, הם כל כך רכים לאותם מפגינים חוליגנים, שזה ראוי להערכה. לירן, אתה מסכים בעניין הזה? אני מסכים. יד קלה בסיפור? אני לא רוצה להשתמש בביטויים של יד קלה או יד קשה, אבל אני כן מסכים שאנחנו רואים כאן בימים האחרונים החלה הולכת וגוברת של משטרת ישראל. אני בעד, כי אנחנו צריך להבין, אנחנו נמצאים כאן בימים שהם ימי קורונה, בימים שהבילוי האולטימטיבי זה ללכת להפגין, בהינתן שאין מסעדות, רגע, בהינתן שאין מסעדות ואין שום דבר אחר, אז זאת הדרך של אנשים שרוצים למחוק. אני כתב לענייני משטרה. מה אתה חושב ככתב? אני כתב לענייני משטרה, אני לא רוצה להיכנס ברשותך. אתה לא יודע אז. אני לא רוצה... הוא יודע מה קורה שלו. לא, אני שואל אותך. הוא היה במחאות. אם אתה כתב, תן לנו עדכון. מה זה אם אתה כתב? אתה בשטח. אני חושב שהם לא אנרכיסטים. רגע, אני רוצה להגיד מי אנרכיסטים. שנייה, זה חשוב לי עכשיו. רגע, הנושא הזה בכותרות. שנייה, יש פה, היא שאלה אותי שאלה. בוא, תן לי בבקשה לסיים את התשובה. אני חושב שבסופו של דבר, אנחנו, משטרת ישראל, צריכה להכיל את ההפגנות האלה וצריכה לאפשר, אבל כמובן עם איזשהו גבול. ראינו אתמול שככל שהשעה מתאחרת, המשטרה מנסה לפנות אותם בפחות אלימות. עכשיו בוא נבין, מה החלופה? אתה יודע מה, עזוב את האלימות. רגע, מה החלופה? עזוב את האלימות. מלות, מה החלופה? עזוב את האלימות, עזוב את האלימות, שכמובן אני לא מצליחה להבין איך אנחנו פתאום הפכנו למחאות אלימות, כאילו זה משהו עובר ככה בתקשורת, כאילו הכל בסדר. אני רוצה להבין את זה שלא משתמשים במסכות, עומדים צמודים אחד לשני, כל הסיפור הזה, אנחנו בתקופת קורונה. אי אפשר בהפגנה. כשאתה נמצא בהפגנה, זה לא שאי אפשר, סליחה, אני תקד את עצמי, קשה מאוד, כשאתה נמצא בהפגנה שיש בה מאות ואלפי משתתפים, להתחיל לעבור אחד-אחד ולאכוף כל מי שלא נמצא עם השיחה. אני יכול להגיד לך שמשטרת ישראל אוכפת, אכפה אתמול, אכפה גם בפעם האחרונה, כן הייתה אכיפה. נתנו כנסות, אורלי ברלב. כן. כולנו מכירים אותה, הסתובבה עם הלייב פעילה, הסתובבה עם לייב פייסבוק, הייתה ללא מסכה, וקיבלה קנס של 500 שקל. להגיד לך שכל מי שנמצא שם מקבל קנס? לא. להגיד לך שמספיק? לא. אבל משטרת ישראל אוכפת את הדבר הזה, זה קודם כל אחריות אזרחית. לגבי מה ששאלת, לגבי האנרכיסטים, לא רציתי להיכנס, אבל שאלת, אני אכנס לזה. אני חושב שאנשים שלא מקבלים את זה, שהיה כאן בחירות לפני כמה חודשים, עם מציאות פוליטית שנרקמה, עם בני גנץ שהגיע וחתם ממשלת אחדות עם ראש הממשלה, בנימין נתניהו, ובנימין נתניהו הוא לא ראש הממשלה, והם לא מקבלים, הם לא מקבלים את תוצאות הבחירות, אז כן, בעיניי מדובר, בחבורה, אני לא מדבר על כולם, לא מדבר על כולם, יש שם ביניהם גם אנשים שבאמת באים להפגין מדם ליבם, אבל בעיניי, אני ראיתי אתמול, ישבתי וראיתי אתמול חבורה של אנרכיסטים. עכשיו, ניסיתי להבין על מה ההפגנה. חלק באו להפגין על אלימות נגד נשים, נושא חשוב מאוד בפני של עצמו. חלק באו להפגין נגד הכיבוש, חלק באו להפגין נגד ביבי, חלק באו להפגין על הנושא הכלכלי. אתה לא יכול להבין על מה ההפגנה הזאת. אז ברגע שאתה שומע מהאנשים שהם באו להפגין כי הם אס להם מביבי, כי הם לא יכולים לראות את ביבי, כי הם שונאים את ביבי, אז אתה מבין שההפגנה הזאת היא פוליטית, ואתה מבין שאנשים, פה לא מקבלים את תוצאות הבחירות, ומי שמנסה להחליף פה שלטון לא באמצעות בחירות דמוקרטיות,
יש לזה רק שם אחד. אוקיי, אני חייב על זה ירה. את חייבת לי. משפט, כי אני רוצה לדבר איתו על המפכלות, כן. אנרכיסטים מתנגדים לשלטון החוק, זה אומר שיש מסגרת שכולם מקשיבים לה, אוקיי? מי שיהיה בכיכר, הם מתנגדי שלטון, הם מתנגדים לממשלה הזאת, והם מפגינים מול האנרכיסט האמיתי. הם נוהגים באלימות, הם קוראים להעלות על בית ראש הממשלה, הם קוראים להפלת הבסטיליה, הפלת הבסטיליה זה המהפכה הצרפתית. תפסיקו לתת לגיטימציה לאלימות. תפסיקו לתת לגיטימציה לאלימות. יש שני סוגים של מפגינים בהפגנה הזו. אחד, מתנגדים לנתניהו. מתנגדים לנתניהו כי הוא יש נגדו כתב אישום ומבחינתם לא סיימתי. מתנגדים לנתניהו בגלל שיש לו כתב אישום וזה לא מתאים לדמוקרטיה שראש הממשלה שלה יהיו עכשיו בפלילים. הדבר השני זה אנשים שהם נפגעי קורונה, מיליון מובטלים, אנשים שיוצאים לרחובות. הגשר בין שניהם הוא אחד. הגשר בין שניהם הוא אחד. לא עובדת בשביל האזרחים שלה. אתה לא יכול לדבר עם כל הכבוד בשם המפגינים ועל מה כל אחד בא להפגין. אומרים לך, אבל הם מתראיינים, הם אומרים לך. אנחנו באנו להפגין לא על יוקר המחיה ולא על זה שהעסק שלנו. זה שיש טרמפיסטים. זה שיש טרמפיסטים, לא משנה את האופן. לא, אבל זה הרוב, הם לא הטרמפיסטים. זה מה שאני מנסה לומר. אז אני אומר לך, אתמול הייתה הפגנה, רגע. אז אני מודיע לך שהם לא הרוב. אתמול הייתה הפגנה, סליחה, אתה עשית מחקר? אני הייתי שם, תאמין לי בכל האירועים. אתמול הייתה הפגנה בגן צ'ארלס קלור בתל אביב, שמטרת ההפגנה היא לא רק לא ביבי, אלא באמת לדבר על הנושא הזה של העסקים ואנשים שקורסים תחת העומס. כמה אנשים היו שם, וכמה אנשים באו להפגנה שהמהות שלה זה פרשת הצוללות, ודמויות של ביבי הולכים ממדי הסיר, ודברים שלראות היום, לראות היום זה פשוט באמת. טוב, חברים, חברים, חברים. אם אני אבוא להפגנה שאם תרצו, ויפגין בעד האקלים, זה לא הופך את ההפגנה שאם תרצו בנושא אקלים. אם אתה תהיה 90% מהאנשים, זה לא 90% מהאנשים, זה אפילו לא 10. מיצינו את הדיון, לירן לוי, כן, המרוץ למפכלות, מה קורה, ממה אנחנו שומעים, בורסת השמות, אני שומעת כל הזמן שם אחר, לאן זה הולך? בורסה רצינית. אגב, אתה יודע מה, אני מתקנת את השאלה שלי. יאללה. אמיר אוחנה התראיין אתמול, השר אמיר אוחנה, והוא אמר ביום, תוך 30... התראיין לדפנה ליאל. דפנה ליאל. תוך 30 יום אני אציג מועמד. זה כבר לא אני אמנה, אני אציג מועמד. אם יעלה בידי, אני מקווה שיעלה בידי להציג מועמד תוך 30 יום. משהו השתנה בגישה של השר אמיר אוחנה? הייתה פה הבטחה, מסיבת עיתונאים לפני שבוע וחצי? אני מקווה שלא. אני חושב שאולי, אולי, אולי טיפה כן. אני חושב שבעיקר השר אוחנה נכנס למשרד לביטחון פנים ופתאום מבין מה נפל עליו, הרבה מאוד עומס, הרבה מאוד עבודה, הרבה מאוד אחריות. הוא עדיין, אתה יודע, יש לו את משטרת ישראל, את שירות בתי הסוהר ואת כיבוי. נכון. אימור שלי, אני לא מדבר מדי, האימור שלי, הוא עדיין לא הגיע בכלל לעסוק בשירות בתי הסוהר וכיבוי והצלה לישראל. הוא עדיין לומד את משטרת ישראל, זה גוף ארגון סטטוטורי מאוד גדול, שיש הרבה מאוד מה ללמוד בתוכו. אין ספק שהשר אוחנה רוצה למנות מפכ"ל, הוא גם אמר את זה אתמול, שמשטרת ישראל צריכה, חייבת, מפכ"ל קבוע. יש כל מיני שמות שנמצאים בבורסת השמות, גם מתוך משטרת ישראל, גם מחוץ למשטרת ישראל. אחד השמות החזקים שאנחנו שומעים זה דווקא יורם סופר, מפקד המחוז הדרומי, שם שלא כל כך שמענו עליו במרוץ הזה, שם שפחות מדברים עליו. הנה אני אומר לכם, אני מציע לכם, תקשיבו טוב טוב לשם יורם סופר, תזכרו את השם, לא אומר שהוא יהיה בסוף המפכ"ל, כן. אבל הוא אחד השמות החזקים. ומי שימנה המפכ"ל, מי שימנה השר אמיר אוחנה יסוכל כמובן? או שלא. אני מאוד, אני מאוד, מאוד, מאוד מקווה שלא, אבל אני יודע... צ'יקו אדרי עדיין נמצא במשרד לביטחון פנים? צ'יקו אדרי עדיין מנכ"ל המשרד לביטחון פנים, זה בכלל דבר שאני לא מבין איך קורה, איך יכול להיות שאדם שהוועדה למינוי בכירים, שהיה אמור להיות מפכ"ל משטרת ישראל, והוועדה למינוי בכירים אמרה שהוא לא ראוי להיות מפכ"ל משטרת ישראל, ממשיך לשרת במשרד לביטחון הפנים. יש גם תלונה שהוגשה בעבר, פרסמנו בוואלה ניוז, תלונה שהוגשה למשטרת ישראל בעניינו, והמשטרה ככה קצת ממסמסת וקצת מעכבת את התלונה על כל ההתנהלות של לפני ועדת גולדברג, על זה שהוא ניסה, שהוא נפגש עם פיני פישלר, אם את זוכרת, עם עורך הדין, כדי לדעת למה רפי רותם רוצה ללכת עליו לוועדה. כל מיני דברים שלא ניכנס אליהם כרגע, אבל לא ברור לי איך הבן אדם הזה ממשיך להיות מנכ"ל המשרד לביטחון פנים. ויש גם, היו כאלה שאמרו שהוא עדיין לא ויתר על החלום שלו להיות מפכ"ל, אני חושב שמפכ"ל משטרת ישראל הוא כבר לא יהיה. אני, לפי מה שאני יודע לפחות, השר אוחנה נפגש גם עם ניצבים בתוך משטרת ישראל, למעשה יש לו שלושה מעגלים. ניצבים, המעגל הראשון זה ניצבים, הספק הקיים בתוך משטרת ישראל. המעגל השני זה ניצבים לשעבר, עיני ערך יורם הלוי, ולא הייתי פוסל בכלל את האפשרות של יורם הלוי, למרות עניינים כאלה ואחרים שאולי נרחיב עליהם בהזדמנות אחרת. לא בטוח שהוא יעבור את הוועדה למינוי בכירים. והמעגל השלישי זה אלופי צהל בדימוס.
למשל, למשל, סתם שם, סתם, לאו דווקא הוא, אבל כדוגמה, אירוני נומה, למשל, שהיה אמור להיות פרויקטור, ובסוף לא, סתם, לא בטוח שהוא כן, אבל כל מיני, את יודעת, יש כל מיני שמות כאלה ואחרים, אני יודע שהשם של יפתח רונטל עלה ככה פה ושם, וגורמים שאני שוחחתי איתם בבט"פ, לא לגמרי הכישו את זה, אבל לא בטוח שהוא יהיה, אבל יש כל מיני שמות שעולים, אני חושב שהולכים להיות לנו שבועיים, שלושה מרתקים, אין ספק שאחרי שהשר אוחנה יודיע מי המועמד שלו, אנחנו נתחיל לראות את כחול לבן, בטח יהיה להם מה להגיד, אני מניח שיהיה להם מה להגיד, ונתחיל פה לראות אולי אפילו ניסיונות סיכון. אוגוסט הם כבר לא מחויבים להסכמה הדדית לדעתי לגבי מינוי בכירים. הם מחויבים, לא. המינויים הבכירים אמרו שלא מביאים ב-100 הימים הראשונים להקמת הממשלה, אבל כל המינויים הבכירים צריכים בסופו של דבר להתקבל בהסכמה. הסכמה לתקציב הם לא מסכימים, חד שנת ידוש, אני לא יודע איך הם הסכימו על מפכ"ל משטרה. אולי, אולי, אם אוחנה יבחר את מוטי כהן, המפכ"ל הנוכחי. מעניין, לא, מעניין, מעניין אם הוא יצליח במינוי הזה, מעניין אם הוא יצליח במינוי הזה, זה לא בטוח בכלל. לא בטוח, אני חושב שהוא מבין את זה. בגלל זה הוא גם אמר אתמול, אם יעלה בידי, בפגוש את העיתונות, אם יעלה בידי, אני מציע שנקשיב ונעקוב טוב טוב אחרי הדברים שהשר אוחנה אומר בנושא הזה בתקופה. מעניין, לירן לוי כתב משטרה וואלה ניוז. תודה רבה. תודה, יאר. אנחנו עוברים לדוקטור מרדכי קידר, איתנו, מזרחן, פרשן לענייני ערבים, שלום. השלום והברכה. אנחנו איתך על המתיחות בגבול הצפון, נכון? אנחנו בסוג של הסלמה, יש כבר ערכות מוגברת? כן, זה מה שאני קורא באמצעי התקשורת. וישראל שוב עושה את אותה טעות קבועה, כשהיא מתנצלת, הרי לפני כמה ימים נהרג איזשהו מחבל שם בסוריה, אומרים שזה ישראל, והמקבלי ההחלטות שלנו שוב מתנצלים, לא התכוונו, הם אומרים. הם לא מבינים שדווקא האמירה הזאת מציגה את הישראלים בעיני המזרח התיכון בכלל, ובעיני חיזבאללה בפרט כפחדנים. נו, למה זה דוקטור קידר? לא לומדים, לא לומדים. ילדי כפות. מה את אומרת? אני אומרת, מה, אנחנו לא לומדים? למה עוד פעם הדבר הזה? לא, לא לומדים, כי אלו ששם מחליטים על הדברים הללו, לא מבינים את המזרח התיכון. הם לא מבינים ערבית, לא מבינים תרבות ערבית, והם לא יודעים איך מתנהלים פה. תראי, זה קרה גם בעזה לפני, לא יודע, שנתיים, כשמישהו שם פוצץ מנהרת טרור התקפית, ונהרגו שם איזה 15 אנשי ג'יהאד איסלאמי, מיד ישראל מתנצלת. עצם ההתנצלות גורם להם לראות אותנו כפחדנים, שפוחדים, וזה מזמין את המכה הבאה. טיפשים, אתה צריך לשתוק. ושהם ינסו להבין למה אתה שותק. כך אתה יוצר הרתעה. כרגע, ברגע שאתה מתנצל, אתה מחסל את ההרתעה. כי אתה מוצג כפחדן, מרתי במכנסיים, ילד כפות. טוב. וזה נורא והיום הדבר הזה. כן. טוב, ובכל זאת בוא נדבר על ראש הממשלה נתניהו, אומר היום לא נאפשר לאיראן להתבסס בגבול הצפוני שלנו. כל המתיחות הזאת כמובן קשורה לאיראן. איך אתה רואה את הדברים? זו אמירה נכונה. כי א', היא אמירה קונסיסטנטית, זאת אומרת, חוזרת על מה שאמרנו לפני חודש וחודשיים ושנה ושנתיים. כן. וברגע שאתה מקפיד על העמדות שלך ולא מזגזג, אתה יוצר הערכה כלפיך. אתה יוצר יש לך אימג' רציני. ברגע שאתה יום אחד אומר ככה ויום אחד עושה הפוך, אז אתה יוצא ליצן. מה שהמקרה בעזה, כשיצאנו, כל הישראלים אמרו, טיל הראשון, ניתן להם באבי אביהם. נו, 8,000... טילים נפלו עד הפעם הראשונה שעשינו להם שם משהו. ולכן צריך לומר את הדברים הללו באופן ברור, גלוי, ולא להתנצל ולא למצמץ, להגיד להם, חבר'ה, אנחנו אחריכם. אנחנו יושבים לכם על הזנב. אנחנו נפגע באיראנים וכל מי שמתחבר איתם עם רמז ברור לחיזבאללה. וכל מי שיהיה בקרבת האיראנים, הוא יקבל את הגורל של ה... איראנים בלי התנצלות, ככה צריך לומר, ולא להתנצל כי זה חיזבאלון שם נהרג. אבל דוקטור קידר, בוא תפרגן קצת למי שעוסק במלאכה, אנחנו לא יודעים אם מדובר במדינת ישראל, אולי מדינה אחרת, אבל אנחנו רואים את מה שקורה באיראן, את הפיצוצים המסתוריים, בכל זאת מי שמפקד על המערכה הזאת עושה עבודה די טובה. יקירתי, מי שמפקד על המערכה, אלו אנשים שיש להם הכשרה מעולה בשריון, בחיר, בתותחנים, בהנדסה קרבית, הם החיילים הכי טובים בעולם. שום דבר ממה שהם למדו לא מאפשר להם, לא מכשיר אותם להתעסק בענייני המזרח התיכון שקשורים לתרבות.
וברגע שאתה מתנצל, אתה נוגע בתרבות, אתה לא נוגע בשוויון, זה לא שוויון ולא חיל אוויר. וצריך להבדיל, זה שאנשים הם הופכים את עצמם למפקדים, או לכל מיני מקצוענים בנושאים צבאיים, זה עדיין לא מכשיר אותם לעסוק בענייני המזרח, זה צריך ללמוד את התרבות, את השפה, איך חושבים במזרח התיכון. זה לא לומדים, לא בבית ספר לקצינים, לא לומדים את זה בבית ספר לתותחנים, לא בבית ספר של חיל אוויר ולא כלום. אז יש יחידת להוראה על תרבות המזרח התיכון, לפחות בביסלה. איך אני יודע? כי אני נותן את זה. אבל... בבית ספר ללוחמה אווירית. אבל פרט לזה שזה הבזק, לא מספיק לכלום, רק לטעום את הדבר הזה. הם טייסים מצוינים, כן. או לוחמי שריון וכו', אבל שום דבר ממה שהם לומדים לא מכשיר אותם להתנהל נכון בענייני המזרח התיכון. לא, אבל אני מדברת על מי שמתכלל את הדבר הזה, מי שמתכנן אותו, מי שעומד בראש. אנחנו לא רואים פחד, ההפגזות האלה חוזרות על עצמם, אנחנו רואים מה שקורה מול חיזבאללה, כלומר, בסוף יש עבודה, בסוף אנחנו רואים שמישהו מחבל אנושות בתוכנית הגרעין באיראן. זה מרתיע. מכיוון שלא מדברים על זה ולא מתנצלים. את שמעת פעם על התנצלות שאנחנו עשינו משהו או לא עשינו משהו באיראן או בסוריה? לא. אנחנו לא קשורים בכלל. וברגע שאתה... א', לא מודים, ב', בוודאי ובוודאי לא מתנצלים. מה, שמעת פעם את ישראל מתנצלת על זה שהוא איראני נהרג? אוקיי. אבל למה פתאום כשחיזבאלון נהרג בסוריה, כיוון שהוא היה ליד האיראנים, פתאום מתנצלים? מה קרה? למה מה? טוב. מה, הוא... הדם שלו אדום יותר מדמם של האיראנים? או אנחנו פוחדים מחיזבאללה יותר מאשר מהאיראנים? ששולטים בחיזבאללה? זאת שאלה מעניינת באמת. אנחנו להערכתך נראה את העלאת הכוננות הזאת לאורך זמן בגבול הצפון, או שדברים שם יירגעו? איך התמונה הזאת תתבהר? תראי, כבר חז"ל לימדו אותנו. הרוצה בשלום ייכון למלחמה. הם צריכים ללכת עם תחושה שאנחנו כל הזמן יושבים להם על הזנב, עם האצבע על ההדק והנצרה פתוחה. זו התחושה שחיזבאללה צריכים ללכת איתה כל הזמן. זה הדבר שיוצר הרתעה. ואם אנחנו פוגעים בחיזבאללה, מישהו מאנשיהם, כי הוא היה במקום הלא נכון. כן. דוקטור מרדכי קידר, מזרחן, פרשננו לענייני ערבים, תודה רבה. בבקשה, ערב טוב. חברים, מילה שלכם בעניין הזה? בעניין הזה צריך לזכור דבר כזה. כן. איראן, עד ממש לאחרונה, הייתה בתור הזהב שלה, שלא היה כדוגמתה. האיראנים שולטים בטהרן, בבגדד, בבירות, בדמשק ובתימן. לא היה דבר כזה לשים מעולם. בתקופה האחרונה, בעיקר מאז כניסת הקורונה, בכל זה כוח עצום והסנקציות של דונלד טראמפ על איראן, זה מקמת אותה מבפנים, וכרגע אני חושב שבאמת צריך לראות איך זה מחזיק מעמד. אם הם לא ישברו את הכלים לפני כן, איראן יכולה לקרוס לתוך עצמה, וכל התור הזהב הזה יהיה מבירה רמה לבירה עמיקתה. צריך להמשיך עם זה ככה, ויכול מאוד להיות שדווקא פתאום התנצלות כזאת, זה כל כך מבלבל את היוצרות, שדווקא זה יגרום לחיזבאללה. לא מצליחה עדיין להפתע. לא להגיב. אני קשה לי קצת להתייחס להתנצלות. לפעמים גם יש דברים שלא כולנו יודעים, שהם באמת נהנים טקטים קטנים. אני חושב שבסך הכל צריך להבין, גם לבנון וגם איראן, כרגע מבחינה פנימית, כלכלית, משאבים, אם זה משבר מים, מחאות ברחובות, הם כרגע נמצאים בנקודה מאוד נמוכה. זאת אומרת, העוצמות החברתיות שלהם, אנחנו מדברים הרבה פעמים שהעוצמות של ישראל זה חוסן החברתי, שאנחנו ביחד, שאנחנו כולם מתגייסים ביחד לאותו צבא, שכולנו אחד לצד השני, כרגע הם נמצאים במקום מאוד מאוד נמוך, ויכול להיות שדווקא זה משחק לטובתנו, וההתנצות הזאת היא דווקא שומרת אותם עם חוסן חברתי נמוך, ולא עם מוטיבציות להתנקם בישראל. טוב, חברים, מתן פלג, אנחנו נפרדים ממך. תודה שהיית איתנו בשעה הזאת. תודה רבה. אנחנו מיד חוזרים עם השעה השנייה. פרסומות קצרות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, הלל ביטון רוזן, שלום, כתבנו. שלום, שלום, צהריים טובים. מה נשמע? בסדר, ברוך השם. תיקוני קורונה? כן, אפשר. אז באמת היום ככה קמנו הודעה של משרד הבריאות לאחר יותר כמעט 24 שעות שלא יצא עדכון חדש. ראינו 1,108 נדבקים חדשים, שמחנו, צהלנו, ואז באמת התמונה המלאה פתאום ככה התגלתה לנגד עינינו, שבעצם אומרת שהיו רק 14,000 בדיקות באותה יממה, שזה בעצם 50% בערך מכמות הבדיקות שעושים בדרך כלל, אז אם כמובן אנחנו לפי הנוסחה הזאת, אנחנו מבינים שהמצב עדיין הוא חמור. יותר מזה, אני גם היום משוחח עם אנשים בכירים במשרד הבריאות, באמת מנסה להבין איזושהי תמונה שלי באופן אישי ככה מאוד הציקה.
זה השיח סביב הנפטרים והחולים הקשים, שהם מבוגרים ובני 80, כן. כאילו לא מגיע להם לחיות. ומתגלה הדבר הבא, הנתון הבא, 85 מהחולים הקשים מתוך 310, מתחת לגיל 60, ויתרה מכך, 191... 85 מתוך 300. 310, כן. הם חולים במצב קשה מתחת לגיל 60. אוקיי? זה אומר שביניהם יש גם אנשים בני 20, 30 ו-40. ויתרה מכך, 191 חולים במצב קשה היו 126 ליוני ועד היום. אנחנו מדברים על יותר מרבע מהחולים מתחת לגיל 60. נכון, נכון, נכון. וזה משהו שחשוב להבין ולהסביר, וכשאני מדבר באמת עם הבכירים במשרד הבריאות, הם אומרים לי, כל מי שמזלזל במחלה הזאת, וכל אותם אנשים שאני קורא להם ליצנים רפואיים שיושבים באולפנים ואומרים שהקורונה היא לא באמת נגיף ולא באמת מחלה ואפשר לצאת וזה, זה פשוט שטויות במיץ עגבניות. כי אם מישהו חושב, אתה יודעת, כל הזמן אומרים לנו, המסעדות לא מקור להדבקה, הכוללים לא מקור להדבקה, שומרים שם על הנחיות, אולמות אירועים אפשר להחזיר כי הכל שם... איפה אנשים נדבקים? מהשטיח בבית, מהקירות, מהמזגן, מאיפה הם נדבקים? אנשים נדבקים ממגע לא מוגן בין אחד לשני, בלי מסכות, לא שומרים על הנחיות, וזה קורה בכל מקום, וזאת מחלה שהיא בהחלט מסוכנת. יתרה מכך, גם למינוי גמזו כך מתייחסים... רוני גמזו התראיין בסוף שבוע, פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור החדש, התראיין, אמר, הסטארט-אפ הישראלי יהיה למגר את המגפה בלי סגר. נכון, הוא גם אמר את זה באותה מסיבת עיתונאים, שכמובן היינו שם, ו... אני, מהמקום שלי, כמובן המקום העיתונאי ולא הרפואי, מעט מפקפק בדבר הזה. לא אחת גם העלו בפניו שם את הטענות, וגם בפני ראש הממשלה וגם בפני שר הבריאות. אין דרך לנצח את הקורונה, או לפחות להפחית משמעותית את קצב התחלואה והתמותה. חשוב להבין, גם התמותה. נפטרו במדינת ישראל מעל 70 אנשים בפחות משבועיים. זה המון. אין דרך מלבד סגר. רוני גמזו כנראה חושב שיש דרך כזאת, וגם הממשלה... לעניות דעתי זה כן נובע ממקום פופוליסטי, ממקום של לרצות כל מיני לוביסטים כאלה ואחרים בכנסת ישראל, אבל... בוא נמתין, בוא ניתן לו את הקרדיט, כן? ניתן בוודאי, לו כמה מחסד ונראה... ניתן לו, ניתן לו, יכול להיות שבאמת יש פה איזושהי המצאה חדשה של כן. אותו פרופסור. מה שאומרים עליו אבל, זה טוב שהוא הפרויקטור ולא גבי ברבש. חשוב להבין שפרופסור ברבש... כבר פעמיים עבר מינוי רשמי, כולם פרסמו, אגב בערוץ 20 זה לא פורסם, שהמינוי שלו הוא רשמי, ובסופו של אומרים לנו גם זו, גם מבין תקשורת טוב יותר, וגם הוא איש עם ניסיון מוכח מבחינה ניהולית טוב יותר. גם וכנראה... זו לטובה. כן, וככל הנראה, הוא יהיה בפרונט, רק חשוב להגיד כן? שהוא יהיה בפרונט יותר ממה שעד היום התרגלנו, שכל מן ראינו את נתניהו ואת אדלשטיין, סגנון נחמן שי במלחמת המפרץ. אני לא יודעת אם זה קשור, אבל הוא בן לילידי עולי איראן. יהודי עולי איראן. ככה, לידי כללי, תישאר איתה, אנחנו רוצים לדבר על העניינים... אנחנו רוצים לדבר על העניינים הפוליטיים, גם קבינט הקורונה, גם תגובת מקורבי ראש הממשלה בקשר ל... בקשר לוועדת היתרים, היא יוצאת לה ממש בחצי שעה האחרונה. אז תכף נדבר על הכל. אני רוצה לדבר כרגע עם בן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות. שלום, בן דרור. שלום, שלום. אנחנו איתך בנוגע ל-15 שנה לגוש קטיף, גם קראתי ביון רב את המאמר בסוף השבוע בידיעות. בוא נגיד ככה, איפה היית לפני 15 שנה בסיקור התקשורתי שלך, את העיתונאי ותיק, ואיפה אתה היום בראייה לאחור? מה זאת אומרת? א', כתבתי, אני הייתי מאלה שטעו, אני הייתי מאלה שהאמינו. הייתי ביקורתי כלפי התנתקות, בואי, אבל אני לא עושה הנחות לעצמי. גם אני הייתי מאלה שטעו. גם אני הקשבתי לתחזיות של אנשי הימין ואמרתי, לא, מה פתאום, זה לא יקרה. מה לעשות, הם צדקו. בכל מה שקשור לתחזיות, הימין בדרך כלל צודק, ואני לא איש ימין, כמו שאת יודעת. נכון. אבל הימין צודק. באותן תחזיות שהיו לו, קטיושות על אשקלון. איזה אשקלון? מה אשקלון? אנחנו הרי קטיושות על חיפה כבר, מרצועת עזה. והטווח הלך וגדל. אז כן, זאת אומרת, כאילו, במבט לאחור, באמת... אנחנו בבעיה, אנחנו בדילמה, כי הוויכוח לא נגמר. זה, את יודעת, אנחנו עוסקים גם בשאלה, התנתקות הייתה טובה או לא טובה, ואני לא נותן תשובה החלטית, לא במאמר ולא בכלל, כי הסיפור הרבה יותר מורכב. אני באמת לא מאמין שקבוצה של 8,000 יהודים יכולה לחיות בקרב 2 מיליון פלסטינים ושהכל יהיה בסדר. זה פשוט לא עובד, אי אפשר לגרש אותם, אי אפשר להקיא, אי אפשר לבלוע. ולכן במובן הזה ההתנתקות הייתה דבר נכון. אבל מצד שני, כן, אני חייב להודות שכל מה שחשבנו שיהיה, הנה אולי סינגפור, הנה אולי הם סוף כל סוף ייקחו לעצמם את האחריות ויעשו משהו טוב למען השגשוג
שלהם. כל זה לא קרה, כל זה לא קרה כי למדנו עם השנים, וגם אני למדתי עם השנים, שכל מקום, אבל כל מקום, שבו יש עלייה של האסלאם הקיצוני, התוצאה היא הרס וחורבן. האם זה עלול לקרות גם ביהודה ושומרון עם תוכנית השמאל תתגשם? כן, זה עלול לקרות. כן, צריך לקחת את זה בחשבון. כן, צריך להבין שאנחנו חיים באזור שבו האסלאם הקיצוני, גם אם הוא לא רוב, בוודאי ובוודאי בקרב הפלסטינים, שהוא די מתקרב לרוב. אבל גם אם אין לו רוב, הוא הדומיננטי, הוא זה שמשתלט, הוא זה שבסופו של דבר מקים ישות כן. ג'יהאדיסטית. כן. בן רוב, אנחנו רואים היום את הסיקור התקשורתי בנוגע להפגנות, ואני רואה את הפער בין מה שהיה, בין מה שקורה היום לבין מה שהיה אז, 9 חודשים, 6,000 עצורים באותם מחאות נגד ההתנתקות, נערות, נערים, נשים בהיריון שישבו במעצר. איך אתה רואה את הסיקור התקשורתי מהבחינה הזו של מעצר מפגינים? צריך להגיד, המשנה לפרקליט המדינה לעניינים מיוחדים היה אז שי ניצן. היה אחראי על הדבר הזה. כן, מאוד מעניין ומרתק. כאז כן היום, אנחנו יודעים בדיוק היכן פועם ליבה של התקשורת, ובמובן הזה אני מודה שאני חלק מהתקשורת, אני שומע הרבה מאוד דברים שבאים מצד המפגינים ואני לא אוהב אותם, אני שומע הרבה דברים שבאים מצד התקשורת ואני לא אוהב אותם, אני שומע גם דברים מצד ראש הממשלה, בנימין נתניהו, ואני מאוד מאוד לא אוהב אותם, אני לא אוהב את ה... אתה יודע, אז אני, כל מה שאני מחפש, אני, עזבו עכשיו מי צודק, מי לא צודק, כתב אישום, לא כתב אישום, מושחת, לא מושחת. המשימה החשובה ביותר שלנו, של כולנו, ימין, שמאל, מרכז, דרום, כל מי שהוא, יש לו לב ציוני פועם, המטרה המרכזית היא כרגע פיוס לאומי. אין לנו את זה. זאת אומרת, אתמול כבר הייתה אלימות בשלושה מקומות, זה עלול להימשך, זה עלול להתפשט, ואני מצפה מראש הממשלה שיהיה הגורם המרגיע. נכון שיש לו מתנגדים, ונכון שיש שם ציצים, ונכון שיש שם אנרכיסטים. כל הדברים האלה נכונים, אבל זה לא רוב המפגינים. רוב המפגינים זה אנשים שאפשר להסכים, אפשר לא להסכים איתם, אבל אלה אנשים טובים וציונים, רוצים ממשלה אחרת. כן. אפשר לבוא אליהם בהרבה מאוד טענות, זה לא דמוקרטי, כבר היו בחירות, הכל טוב ונכון. ראש ממשלה צריך, ריבונו של העולם, לגרום לפיוס. הוא צריך לפייס, יש מצבים שבהם הוא צריך להבין שאנחנו מתקרבים לאיזושהי נקודה מאוד מסוכנת, מאוד מסוכנת. אז בואו נמנע את זה. אתה יודע, אפשר להגיד את זה, כל מי שנמצא בפוליטיקה, ראש הממשלה לא יכול לעשות את זה לבד, אם יש איומים על חייו, אם יש אלימות ליד ביתו, אז צריך גם עוד גורמים בפוליטיקה לאחד כוחות, אני מסכימה איתך בעניין הזה, אבל עוד גורמים בפוליטיקה לאחד כוחות, להגיד כולם, חבר'ה להרגיע, להוריד את האש, גם אופוזיציה, גם קואליציה. אז א', נכון, אנחנו צריכים כולנו להגיד את זה, צריכים לשים לב גם לתופעה הזאת של אותם טרמפיסטים על המחאה. אני בשום פנים ואופן לא חושב שהימין מורכב מאנשי לה פמיליה, שכבר משתוללים שם אולי עם סכינים ואולי עם לא יודע מה. ממש לא. אבל גם המפגינים הם לא עשויים מאותם אלה, ויש כאלה שם שמרימים דגל אש"ף והם חלק מה-BDS. לא, זה לא המפגינים. כן. זה לא 99% מהמפגינים, בדיוק כמו ש-99% מהימין, זה לא לפמיליה. אז בואו נזכור את זה, כי אנחנו הולכים להיות קנועים למי? לקיצוניים בשני הצדדים, וזו הסכנה הגדולה ביותר. כן. אגב, אני רוצה להגיד דבר אחד, יש מה שנקרא, אני קורא לזה חוק הברזל של השמאל, כנראה שזה גם חוק הברזל של הימין, לצורך העניין. מי שבסופו של דבר משתלט על מחאות מהסוג הזה, זה הרדיקלי. אסור לנו, אסור לתת להם להשתלט, אסור שזה יקרה, אסור שחוק הברזל הזה יעבוד פעם נוספת, כי כולנו ניפגע. זאת אומרת, האחוז והאחוז הזה, האלה משני הצדדים, יחגגו וישמחו, הנה הם גרמו לאלימות. אסור שזה יקרה. טוב, אני רוצה לסיום, ככה, כתבת על ההתנתקות שהשמאל שגה באשליות. יכול להיות שגם בעניין תוכנית החלת הריבונות, השמאל שוגה באשליות האלה? תראי, העמדה שלי הבסיסית, זאת אומרת, יש הרבה שנים בעמדה שלי, כל בוקר כשאני מתעורר יש לי עמדה חדשה. לא, אני מודה. כן. אני מודה, זאת אומרת, כאילו, אבל לפני שבועיים כתבת ככה, נכון, לפני שבועיים לא ידעתי א' וב', אז אני משנה את דעתי. כן. אבל בגדול, בגדול. אני רוצה מדינה יהודית ודמוקרטית. אני לא חושב שאפשר להשיג את זה על ידי סיפוח, בעיקר כאשר תומכי הסיפוח, בואו נודה, אף אחד מהם לא מתכוון גם לשלב ב'. הם לא רוצים את תוכנית טראמפ, הם רוצים רק את הסיפוח כהקדמה לעוד סיפוח ועוד סיפוח. אני מאוד חושש ממדינה אחת גדולה, אני מאוד חושש ממדינה דלאומית. כולנו מכירים, אני מתאר לעצמי את המאמר של פיטר ביינארט מלפני שבועיים, שרוצה מדינה אחת גדולה. הלו, הלו,
ואני אומר את זה לחברים שלי מהימין, שימו לב, אתם באותה סירה יחד איתו. אז כן. הוא בא מצד שמאל, אתם באים מצד ימין, בואו נזהר, בואו נחשוב על מתכונת שלא ניתן לאסון הזה, לפיגוע הזוחל הזה, האנטי-ציוני הזה, להתגשם. איך עושים את זה? האם מדינה פלסטינית, האם לא מדינה פלסטינית? כל הדברים האלה בהחלט מחייבים טוב. חשיבה. אין לי פתרון קסם. אולי נדבר עוד 10 שנים אחרי שתהיה החלת ריבונות, אולי לא תהיה החלת ריבונות בכלל, ואנחנו עוד 10 שנים נדוש באותו עניין, אולי אתה תגיד שהיית נגד וצדקת, ואני אגיד שהייתי בעד וצדקתי. יכול להיות. הכל יכול להיות. בן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות, תודה רבה, תמיד מעניין לשוחח, תודה. תודה והמשך ערב נעים. תודה רבה. ביי. טוב, חברים, אנחנו חוזרים אליכם, אתם רוצים כמה מילים? אחד מילה על פיוס? כן. יש קבינט פיוס. מתי יקצרו אותו? לא קם. לא יהיה. עלל, אני רוצה לדבר איתך על הקבינט הקורונה, נתניהו בעצם, וגם גנץ, צריך להגיד, מצמצמים אותו לעשרה אנשים, מוציאים משם שתי שרות, מירב כהן ומירי רגב, וגם השר אסף זמיר, שאנחנו זוכרים את הסטורי של רעייתו, שעלה קטע. אפשר לפספס. אנחנו צוחקים, אבל זה ממש לא מצחיק. לא, זה לא מעניין. זה לא רציני. קטע מקבינט הקורונה שהוא בשיחת זום, והיא העלתה את זה לסטורי שלה. אני רוצה רגע להגיד על זה משהו, אני שנייה חורג ממנהגי, שאני משתדל להיות מה שנקרא ממלכתי, ואני טועה, האם אותה גברת ורטיימר הייתה נושאת שם משפחה מעט שונה, מעדה אחרת, אם גם ככה היו מתייחסים בסלחנות להתנהגות שלה, שיש כאלה שמכנים אותה לא מנומסת, אבל זה עצוב, ובאמת... היא יותר מנה מנומסת, בעייתית מאוד. כאילו, שיעת רשת. למה בעייתית מאוד? כי זה שיחת קבינט קורונה. למה אני לא הפריע? מירי רגב עם במה, עם דגל ישראל, אומרת כפיים, ויורדים עליה כבר, לדעתי, כמעט עשור. זה ברור, הצביעות זה ברור. טוב, אז בוא נדבר על קבינט הקורונה. מה הטעמים לצמצום? אז באמת רוצים שהוא יהיה יותר אפקטיבי, כי למעשה מה שקורה, אין הרבה הבדל בין קבינט הקורונה לוועדת השרים, בסופו של דבר הכנסת וועדת הכנסת יפעת שאשא ביטון בגדול פועלת בניגוד בדרך כלל לאותם החלטות, אז באמת יש איזשהו ניסיון בעצם שהוא יהיה יותר מצומצם ואולי ככה הוא יהיה יותר פרגמטי. גילה גמליאל אומרת מלבד על העניין עם האנשים, איך שר המדע נמצא שם, ולמשל שר החינוך לא נמצא שם, גם יואב גלנט, שהוא שר בכיר, עתיר ניסיון בקבלת החלטות, מוצא מאותו קבינט, אז באמת היא מתבטאת פה באיזושהי צורה יחסית יוצא דופן, ולמעשה רומזת שזה מאיזשהם שיקולים פוליטיים, ולאו דווקא מקצועיים, שבאמת משאירים את יזהר שי שם, בלי לפגוע בכבודו, ואדם כמו יואב גלנט לא נמצא אני שם. אני ראיתי את הרשימה, ראיתי... כן, נתניהו... וכך, ברמה בהדלפות. נתניהו, אני... לא, נתניהו, גנץ, אדלשטיין, ישראל כץ, אמיר אוחנה, אשכנזי, איזר שי, ניצן קורן, פרץ, דרי, זה אומר זה נתניהו... הקבינט הביטחוני, בנוסף איזר שי ואמיר פרץ. לא, אני אומרת, ארבעה ליכוד, ארבעה כחול לבן, באופן שוויוני, ועוד אחד מהעבודה, ועוד אחד משס. זאת אומרת, הכל שוויוני פה, לפי מה שאני אומר. אז כן, בסופו של יום, לעניות דעתי, לא צריך להיות כאן איזשהו עניין שוויוני מבחינת גושים, צריך להיות כאן עניין מקצועי. זה קבינט קורונה. קבינט ביטחוני שהוא עבר בחקיקה, אז באמת יש חבורה של אנשים שצריכה להיות שם מתוקף תפקידה, שבסופו של דבר זה כמו קבינט הקורונה, הם פשוט יכולים להגיד, טוב, עכשיו מתחילים ממשלה אחרת, להוציא את יזהר שי ואמיר פרץ, ויש לך קבינט ביטחוני מדיני. שאגב, קבינט ביטחוני מדיני מקבל הוראה ממש בשעה האחרונה להפסיק להתבטא בענייני הצפון, שאנחנו מבינים שהעסק שם מתחיל להיות מורכב. בוא, אנחנו רוצים לדבר על התקציב, חד שנתי, דו שנתי, זה הולך לאנשי כן, סיפור? כן, זה הולך לבחירות. אנחנו בניגוד למקומות אחרים, אומרים את זה כבר יותר מחודשיים, מדינת ישראל רצה לבחירות. אם לא היה עכשיו באמת נתוני תחלואה כל כך כל כך חמורים וחריגים, והם כאלה, אז כנראה שכבר הכנסת הייתה מתפזרת. יש חודש בדיוק עד חוק להעברת תקציב. כרגע אין, זה לא נמצא בשיח היומיומי של כנסת ישראל לחוקק חוק שאפשר להאריך את החוק להעברת תקציב, שזה איזשהו מה שנקרא קומבינה שאפשר לעשות. זה לא נמצא בשיח. אם לא יועבר תקציב, אם כחול לבן בסופו של דבר לא תסכים להעביר תקציב חד שנתי, לא רק שאין לך לבחירות, היום שר האוצר אומר שגם שנת הלימודים בבתי הספר לא תיפתח. וואה. אז אוגוסט, ככל הנראה, אם לא עובר תקציב, הכנסת לא עובר תקציב, הערכה הנשארה שלי, אותה הערכה, יש משהו כמו 30 ימים עד שמעבירים את החוק לפיזור הכנסת.
לתחושת הבטן שלי אחרי החגים. אני מבינה, בהבנה הפוליטית, אם התקציב לא עובר אוטומטית, הכנסת מתפזרת. הכנסת אוטומטית מתפזרת, מבחינה רשמית יש עוד איזה, אם אני לא טועה, בין 3-4 שבועות שיכולה בעצם לתפקד ללא החוק לפיזור הכנסת. אבל מה שכן חשוב שוב פעם להגיד, שבסופו של דבר, גם בממשלת מעבר זמנית, שיש חשש גדול בציבור הישראלי מכך שבני גנץ יכהן כראש הממשלה באותה ממשלת מעבר, הוא לאו דווקא קיים. הכל שם לא במסגרת חקיקה, הכל שם במסגרת הסכם בין הליכוד לבין כחול לבן, נתניהו לא חייב לקיים אותו, אם זה יפה יותר, יפה פחות, זה כבר תגיד, אתה שומע את הרחש בחש סביב כחול לבן והמפלגות החרדיות? יש שם איזושהי התקדמות? כן, יש שם ההפך, התרחקות, לאחר מה שקרה עם חוק טיפולי המרה. בני גנץ עבד מאוד מאוד קשה בשבועיים האחרונים להתקרב לאוכלוסייה החרדית. הוא שלח את עומר ינקלביץ' לכל מיני ערים חרדיות עם הרבה מאוד הטבות, יש כאלה שיגידו גם כלכליות, בכדי להתקרב לאותה אוכלוסייה. לאחר מה שקרה עם חוק טיפולי המרה, החרדים מבינים שככל הנראה הוא לא השותף, לא הם פיללו, וקשה לי מאוד להאמין שהם ישבו תחתיו באיזושהי ממשלה, לבטח אותה ממשלה חליפית. טוב, תגובה שיוצאת בשעה האחרונה, צריך להגיד, מקורבי ראש הממשלה, אומרים ככה, תשובת היועמ"ש לממשלה, לבג"ץ, היא עוד הוכחה לרדיפה ותפירת תיקים נגד ראש הממשלה נתניהו ורעייתו. הניסיון של היועץ המשפטי להפוך את החלטת ועדת ההיתרים בנימוק מופרך, חושפת את כוונתו האמיתית והלא מוסתרת לפעול להחלפתו של ראש הממשלה. צריך להגיד, ועדת ההיתרים כבר קיבלה את ההחלטה, הוא מבקש מהם לבדוק את העניין שוב. לאורך כל ההליך המשפטי בעיניים של ראש הממשלה ורעייתו, החלטותיו של מנדלבליט רצופות סתירות וכו' וכו'. לסיום הם כותבים, מקורבי ראש הממשלה, היועמ"ש איבד כל רסן, הוא החליט להפיל את ראש הממשלה נתניהו בכל מחיר, ודואר לעברו כמו רכבת חסרת שליטה שאיבדה את הבלמים. אז שוב פעם, באמת ננסה לשים את הציניות בצד. אז באמת יש כאן איזשהו עניין שאנחנו צריכים רגע לרדת לעומקם של הדברים ולהבין. היועץ המשפטי לממשלה, שתפקידו בסופו של דבר לייעץ גם לראש הממשלה, נמצא בחוסר אמון מוחלט מול הבוס שלו, מול ראש הממשלה. כן. וברגע שהוא גם התובע שלו, ולהזכיר, הוא מינה את עצמו להיות ממלא מקום פרקליט המדינה, והוא בעצם התובע הכללי היום של מדינת ישראל. אבל זה התפקיד. התפקיד שלו זה להיות התובע הכללי, זה התפקיד שלו, הוא לא יועץ, שלו, נותן טיפים, הוא התובע הכללי בשם התפקיד כולנו. התפקיד שלו הוא קודם כל לייעץ לממשלה. התפקיד שלו זה לא להיות ממלא מקום פרקליט המדינה, כאשר נכון, אין פרקליט זה המדינה. זה נכון, אבל התפקיד שלו זה להיות התובע הכללי של מדינת ישראל. נכון, אז שוב פעם, אני רק אומר, כרגע הוא מתפקד כתובע הכללי של מדינת ישראל, לא אמרתי שלא. אז רק חשוב באמת להגיד, כאשר יש חוסר אמון כל כך מוחלט, תחשבו רק על סל הדברים שכרגע ראש הממשלה צריך להעביר, בקבינט קורונה, בקבינט מדיני ביטחוני, על לנו לשכוח איפה אנחנו חיים ונמצאים. כן, כן, כן. ובכל הדברים האלה, כבר לא אחת פרסמנו כאן לפני מספר חודשים, שהייתה איזושהי פעולה לכאורה שאמורה הייתה להתבצע, שמנדלבליט פשוט שם לה איזשהו מעצור. הדבר הזה באמת דרוש לאיזשהו פתרון. יש כאלה שטוענים שהוא צריך לסיים את תפקידו. חברים, אנחנו לקראת סיום, סיכום שלכם, גם התייחסות לגוש קטיף. אנחנו, אני צריך להגיד, מיד אחרינו, שידור ישיר מניצן, 15 שנה להכירה. יותם. טוב, אז בנושא גוש קטיף, אני חייב להגיד כמה דברים. אחד, צריך לשאול היום אם יש מישהו שרוצה לחזור לשם, אם יש כאלה שרוצים לחזור, שולי מעלם פעם דיברה על זה, אז אני די מופתע שלמרות שככה בהתנגדו לא רוצים לחזור, אז זה נקודה בעניין זה. האמת שלצפון השומרון רוצים לחזור. אוקיי, אני לא מופתע, ובעניין... אתה יודע למה פינו את צפון השומרון? קונדוליסה רייס באה ל... זה היה פורסם בידיעות בסוף שבוע, באה לאנשי ראש הממשלה שרון ואמרה להם, תביאו לי... תשמעו, צריך... כדי שלא יחשבו שאתם מתכננים על יהודה ושומרון, קראו לזה אגדה, כי זה אגדה בשטחים. שיש את, האם הוא היה בעד לייצר חיץ בין ישראלים ופלסטינים ובעצם לייצר גבול ושלא יהיה קבוצה ישראלית בתוך רוב פלסטיני, ויש את האיך. זאת אומרת, יש מה לעשות ויש איך לעשות. אז אני גם רוצה לשפוך אור על הסיפור הזה של האיך. אנחנו נוטים לדבר בתקשורת ואנשים אומרים, נתנו להם שטחים, קיבלנו טילים. עכשיו, צריך להגיד משהו, ההתנתקות הייתה מעשה חד צדדי, ואני מתנגד למעשים חד צדדיים. אני חושב שהיום יותר ויותר אנשים מדברים על חד צדדיות, ועסקת המאה שהיום מונחת על השולחן, על אף שהיא מלאה בחורים ולא ברור מהי, היא גם כרגע עד הודעה חדשה חד צדדית. ואני מציע לכולנו להתנגד לחד צדדיות. ארי, תסכם לנו את השידור הזה. התנתקות, תראי, אני הייתי נער מתבגר בתקופת ההתנתקות, ואני חייב להגיד שבסוף תמכתי בהתנתקות, לא שדעתי או תמיכתי הייתה רלוונטית למשהו, אבל תמכתי. ולימים, והסיבה היא בסוף, בגלל אינדוס התודעה, אותו אינדוס התודעה שאנחנו מדברים עליו גם היום, שליטה מוחלטת בנרטיב של צד אחד, שליטה, באמת ברמות שקשה להסביר. כן.
מצד שני, ואז אתה בא היום ואתה אומר, תשמע, היום זה לא יכול לקרות, הדבר הזה. אז לכאורה, זה אולי לא יכול לקרות שיהיה פינוי כזה גדול. אבל מצד שני, כשאתה מסתכל על מערכת המשפט, ואתה מסתכל על מה שעושה אסתר חיות, ועל מנדלבליט, ועל יד בן ארי, ועל כל הדברים האלה, אתה אומר כאילו... יקירי, מי שניהל שם את כל הבתי משפט שדה והמעצרים ההמוניים היה שי ניצן, וזה אותו שי ניצן, וזה אותה מערכת, ודיברו על החומצה. דיברו על החומצה בכפר דרום, אתה יודע שאחרי זה התברר בפרקליטות, עשו את כל הבדיקות, התברר שבכלל לא היה שרידים לחומצה, לא יודעים מה מדובר, העיקר שהתקשורת פמפמה חומצה, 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 הגיעו לבית משפט, לא היה שום ראיות, כולם אחרי זה קיבלו חנינה ככה מתחת לרדאר, טק, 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 טק. כל ה-30 עצורים, היה שם כמה עשרות עצורים, לא יודע, 30 אולי יותר, הביאו אותם לבית משפט, כאילו בערמה, וזיקו את כולם אחר כך, לא היה כלום, חומצה בבני, עד היום מדברים על החומצה הזאת, אף אחד לא יודע מה נסגר עם הדבר הזה, מה היה, לא היה, מהבדיקות שעשו לא נשאר זכר לדבר הזה, אין אפילו בבדיקות הרפואיות, שום זכר, שום שריד. אני רק יודע שיש כרגע שוטר עם רגל מרוסקת, שמפגיני שמאל, יש לנו 20 שניות, חייבים לציין, הלל ביטון רוזן, יותם יעקובה, ארי גלר, תודה רבה שהייתם איתנו בשידור הזה. אחרינו, מניצן, שמעון ריקלין ושרה בק, שידור מיוחד, 15 שנה לעקירה מגוש קטיף. תודה שצפיתם והמשך ערב נעים.